أوكي. طب نتخيل مثالنا بس كون كل كده شيء استضفتم إلينا اليوميون تكنولوجيا خدشات وخدشنות أنا ענת פלדמן אחראית על טכנולוגיות ולמידה במיטל יש כאן אנשים אני רואה שמפורומים שונים שחלקם אני כבר מכירה חלקם אני תוך כדי אז ככה ליישר קו אני רק בכמה מילים מי שמכיר את מיטל או לא, אז מיטל זה מרכז ידע לטכנולוגית למידה, זה בעצם יחידה בתוך מחב"א, שמחב"א זה מרכז חישובים בין אוניברסיטאי. מיטל היא יחידה בין מוסדית, הפועלת לקידום השימוש בטכנולוגיות הוראה ולמידה בקרב מוסדות להשכלה גבוהה. ואלי שמואלי בהמשך ירחיב, מנהל מיטל ירחיב על הפעילות ועל תחומי העיסוק. ויום עיון זה יתמקד בטכנולוגיות חדשות וכלים דיגיטליים מתקדמים אשר מסייעים לשפר ולהעשיר בעצם את חוויית הלמידה וההוראה. ורגע, אני אגידו לי רק שרואים את השקף, רואים את הסדר יום. אז ככה בסדר יום של היום יש לנו את כמה חברות שיציגו את הפתרונות בתחומי ניתוח דאטה, טכנולוגיות לקידום ההוראה, טכנולוגיות למידה. כל חברה תציג את הפתרון, בסוף יהיו כמה דקות לשאלות, בסוף נשאיר איזשהו סיכום, ככה לשמוע גם אתכם. זהו, אני חושבת, בינתיים מפה אני נותנת לאלי להמשיך. מוזמן לשתף את המסך. תודה ענת, כן, אני משתף את המסך אצלי. כן, אז אנחנו, כפי שענת ציינה בתחילת הדברים, אנחנו אחת למספר חודשים מנסים להביא את החדשנות והטכנולוגיות הרלוונטיות וכדי להציג למוסדות. מיטל עושה את זה לא מעט שנים. ואני רוצה כמה מילים על מיטל, כי אני רואה כמה מילים על מיטל ובעצם בהקשר של טכנולוגיות למידה ומה עשינו בתקופה האחרונה ואיך הדברים יכולים לסייע למוסדות וכמובן להגביר שימוש בטכנולוגיות ולהגביר שימוש בשיתוף פעולה בין מיטל למוסדות ובין מיטל לסגל הוראה וגם להביא ולחשוב על רעיונות נוספים שיכולים להיות חלק מה שותפות הזאת של מיטל עם המוסדות. אז השותפים המיידיים שלנו, כמה מילים על מיטל ככה לרקע ותכף נסלול לתוך הנושא של טכנולוגיות. אז מיטל, השותפים שלנו במוסדות הם כמובן מרכזי החדשנות וטכנולוגיות הלמידה. בחלק מהמוסדות זה קבוצות ה-IT, בחלק זה קבוצות מקבילות שפועלות באיזשהו סינכרון. אנחנו עובדים איתם לאורך כל השנה ואנחנו מעודדים את הקשר הזה ומחזקים את הקשר הזה כי זה הקבוצה המיידית שאנחנו דרכם נכנסים פנימה למוסדות ובעצם מסייעים לקידום הנושא של טכנולוגיות למידה. לאחרונה הרחבנו את הקשר ואת שיתוף הפעולה עם מרכזי קידום ההוראה, עם הפורום לקידום ההוראה, פורום מאוד חשוב בראשותה של פרופסור ניצה דודוביץ' מאריאל. והשיתוף פעולה בין הטכנולוגיה לצרכים הפדגוגיים הוא מוכיח את עצמו והוא מתבקש ולכן אנחנו מאוד מרחיבים את השיתוף פעולה הזה. עשינו את זה בשנתיים האחרונות אבל עכשיו אנחנו עושים איזשהו תהליך יותר רחב. אנחנו גם פועלים מול סגל הוראה, יש לא מעט מרצים שמגיעים למפגשים שלנו ולשיתוף ולימי עיון ולמפגשים וגם משתמשים יותר ויותר בכלים וטכנולוגיות כשאנחנו מנסים כמובן לעודד את התהליך הזה, הנהלות במוסדות ולא מעט חברות טכנולוגיות. אנחנו, מיטל היא איזשהו צומת בין המוסדות לבין חברות טכנולוגיות ולבין חדשנות טכנולוגית, כך שהחברות רואים בנו ככתובת ואנחנו מאוד מעודדים את זה ואני חושב שזה שיתוף פעולה מבורך של חברות טכנולוגיות, חדשנות טכנולוגית עם המוסדות. וזה חלק מאוד משמעותי מהפעילות שלנו והיום הזה הוא חלק מזה. אני רק באוברוויו מאוד קצר על הפעילויות המרכזיות של מיטל וכמו שאמרתי תכף נצלול לנושאים שהם נושא הכנס והמפגש היום. אנחנו עוסקים גם ביצירת קהילה בין מוסדית מאוד רחבה
נושא של איתור הטכנולוגיות, ונלווה לזה הסכמי הרכש ושימוש בכלים וטכנולוגיות, ימי עיון וסדנאות והכשרות וקורסים והנושאים שבעצם באים לסייע לקהילה הזאת ולעזור לפתח אותם. נושא חדש, או הוא קיים כבר שנתיים, מי שמכיר את ספר מיטל, ענת יושבת פה, ענת כהן מאוניברסיטת תל אביב, שותפה פעילה לקבוצה הזאת. הנושא הזה תופס תאוצה בעיקר, אנחנו גם נראה כמה דוגמאות עכשיו, כי אנחנו משלבים לא מעט סקירות ומידע וידע סביב כלים וטכנולוגיות למידה, ואנחנו רוצים עוד להרחיב את התחום הזה. זה דבר שהוא מעבר להסכם והשימוש בכלי, אלא משהו שהוא יותר טכנולוגי, פדגוגי, ועוזר למוסדות לבחור את הכלים המתאימים להם. ויש לנו לא מעט שותפויות בינלאומיות, הסתיימו קבוצה מאוד גדולה של פרויקטים, ועכשיו אנחנו מנסים לקדם פרויקטים נוספים ולחדש בזה, בגדול הפעילות של מיטל. לאחרונה, בארבעה, חמישה חודשים, או בעצם בחצי שנה האחרונה, וענת הציגה את זה, ענת גם הובילה את זה, אנחנו מאוד מקדמים את נושא, את מאגר כלים וטכנולוגיות הלמידה במיטל. אנחנו מנסים להתאים את זה לצרכים של המוסדות, ואנחנו נראה כמה דוגמאות של הנושא הזה. אנחנו מנסים להתאים את זה לטרנדים ולנושאים החדשים שנכנסים, כמו AI לצורך שכולנו בעצם מכירים ומתמודדים ומנסים לאמץ בצורה זו או אחרת. אנחנו כמובן מנסים למצוא את הנישה ואת הרלוונטיות שלנו ואת ההתאמה של הפעילות שלנו סביב הכלים האלו. ואני רוצה להראות לכם את סל הטכנולוגיות שכרגע הוא מאוד רחב ופעיל, וזה חלק מהיום עיון הזה, ולכן אנחנו צוללים לכלים הטכנולוגיים. אז הסל שלנו במיטל כולל, מציע בעצם כ-50 כלים וטכנולוגיות. הרחבנו את זה, ניסינו לדייק את זה לצרכים שלכם, ובעצם לתת מענה לתחומים יותר מדויקים ויותר רחבים של הפעילות של המוסדות, מסגל הוראה והתשתיות. הוספנו טכנולוגיה דיגיטלית ולמידה והוראה בתחום הפעילויות השונות, אתם רואים את התחומים פה. השנה הוספנו גם כלים, סקירות טכנולוגיות על הכלים האלו. נתי אברהם, מנכ"ל מחב"א, שאמור להיות איתנו כאן, אני לא רואה את השם אבל הוא תכף יצטרף אלינו, מאוד מעודד את הנושא הזה, בכלל לטכנולוגיות למידה, אבל מאוד מעודד גם את המידע שעוטף הטכנולוגיה, גם בסקירה טכנולוגית, והוא משהו שהוא קצת יותר משמעותי לשימוש בכלים. אז תכף נראה כמה דוגמאות של זה, אני חושב שזה בכלל במחב"א, אנחנו מאוד מנסים לקדם את הנושאים האלו. מיטל מציעה מערכות תמיכה בהטמעת הכלים, ימי עיון סדנאות, אחד מהם אנחנו כרגע וכולנו שותפים לו, ותהליך של רכישת הכלים. רכישת הכלים זה כולל הסכמי קונסורציום, זה כולל הסכמים מוזלים, אנחנו מדגישים את זה כל הזמן, אבל זה גם כולל, כמובן הסכם קונסורציום בעלות מוזלת, אבל זה כולל את הסקירות הטכנולוגיות שמלוות את הטכנולוגיה, את השימושים ואת הצרכים הטכנופדגוגיים. זה כולל גם פתרון שמסייע בהליך המכרזי, אבל אני חושב שיותר ויותר מוסדות, אנחנו רואים גידול מאוד משמעותי בשימוש בכלים האלו, אבל חשוב מאוד, אני עכשיו אעבור לסל, חשוב מאוד שנשתף פעולה בנושאים האלו, כי ככל שיהיו יותר מוסדות שמשתתפים ומשתמשים בכלים האלו, כך אנחנו נוכל יותר להשיג תנאים יותר טובים, להרחיב את הפעילות, והשיתפות הזאת היא תוכיח את עצמה בצורה הרבה יותר משמעותית. זה הסל המעודכן שלנו לחודשים האחרונים, הוא בעצם לפני, הפצנו אותו לפני תחילת שנת הלימודים, כדי שמוסדות יוכלו להשתמש בו יותר ויותר. כפי שציינתי, הוא כבר בין 4, אבל ההיקפים, הוא בין 4 שנים, התחלנו את זה לפני 5, 4-5 שנים, אבל היום השימוש בו הוא הרבה יותר אינטנסיבי והרבה יותר משמעותי, אנחנו מאוד מאוד מחדדים אותו ומדייקים אותו ברבדים שונים, כמו שאמרתי, ותכף נראה כמה דוגמאות. אבל אם מסתכלים על הסל הזה באופן כללי, אתם רואים שהוא נוגע גם בנושא של תשתיות, כמובן אנחנו הכל בהקשר של טכנולוגיות למידה, אבל גם בנושא של תשתיות, יש לנו את כל פתרונות המודל, מודל בענן וכל הכלים הרלוונטיים. השנה הוספנו גם הבטחת מידע למערכות הלמידה, נושא שהפך להיות קריטי למוסדות, כל הנושא של איך לאבטח את מערכות למידה וכולי. ואנחנו רואים את ההתייחסות לנושא התשתיתי, יש פה ציוד לכיתות היברידיות,
ולכל אחד מהכלים והטכנולוגיות. אפשר לראות את ה... שצוללים פנימה, ואני מציע לכל אחד מכם, אנחנו נכניס גם את הקישור ללינק, לצלול פנימה, ואנחנו מקבלים מידע על כל טכנולוגיה. אנחנו מקבלים, אנחנו יכולים כמובן, אחרי שהחלטנו מה מתאים לנו, אנחנו יכולים כמובן לבקש הצעת מחיר ולרכוש אותה דרך מיטל, וגם לשאול שאלות את ה... מבחינה מקצועית, על תהליכי הטמעה וכולי וכולי. לכל טכנולוגיה יש את הפירוט שלה, וכמו שאמרנו, כאן זה מסייע, כמו שראינו קודם, מסייע בלא מעט שימושים כיתות היברידיות, ואני חוזר רגע לתמונה הכוללת. כאן אנחנו רואים את מערכות לניהול הלמידה, הכנסנו השנה גם את סביבות הלמידה המעורבות של אינגייג'לי וקלאס, כדי לשפר את הלמידה סביב הזום, שהפך להיות מעין שיעור שהוא קצת מנותק ולא מאפשר אינטראקציה בין לומדים, אז הכנסנו את סביבות הלמידה אינגייג'לי בהתאם לדרישות של המוסדות. אני מציע לחטט בסל הזה ופשוט למצוא את הדברים שמתאימים לכם. יש פה דברים שהם מערכתיים עבור מוסד, ויש פה דברים עבור, יש פה דברים שהם ממוקדים מרצים, ותכף נעבור על הדברים. הדברים שאנחנו רואים את המדיה ותמלול, אבל הכלים החדשים שהוספנו וחשוב מאוד להכיר, זה שני התחומים שנמצאים בצד ימין של ה, של ה, של המסך. יש לנו את הכלים ליצירת אינטראקציה, אתם רואים את ווקלאפ, H5P, חלק מהדברים נראה היום, חלק נראה בהמשך, מינטימיטר וקהוט. על כל אחד מהטכנולוגיות יש לנו כאן את הפירוט, אבל עוד דבר שאפשר לראות שעשינו לאחרונה, זה את הסקירות הטכנולוגית על כל דבר. ובעצם יש פה סקירה על כל תחום, השוואה ביניהם, ומעין לא המלצות, כי אנחנו לא רוצים להמליץ, אבל מעין איזשהו סיכום של הדברים שלנו. אתם ממש יכולים לראות עבודה שלדעתי מאוד מקצועית ויורדת לפרטים. אתם כמובן יכולים להיכנס ולהכיר את הכלים האלה בצורה יותר טובה, גם לאנשי ה-IT שצריכים להטמיע את זה במוסדות, גם לאנשים הטכנופדגוגיים, וגם לאנשים שעוסקים בטכנולוגיות וחדשנות. וזה בעצם סקירה על כל תחום שדיברנו, וכאן אנחנו רואים ממש השוואה בין, לדוגמה, לקהוט, מינטימטר, H5P ווקלאפ. איזה סוגי האינטראקציות, מה הם הפיצ'רים הרלוונטיים, מה יש, מה אין, דברים שגם מדברים על התממשקות ל-LMS, דברים שנוגעים יותר היבטים טכנולוגיים, וגם סיכום של הדברים. אז אני חושב שזה תוספת שעבדנו עליה בצורה מאוד משמעותית בחודשים האחרונים, והיא עוזרת ותסייע למוסדות לבחור את הכלים ואת את הנושאים הרלוונטיים להם. וכאן אני רגע חוזר למצגת של הכלי עצמו. כן. והוספנו עוד תחום חדש שאני לא אכנס לעומק שלו, אבל אני רק אזכיר אותו במילה, סביבות לתרגול ומאגרי מידע וידע. בחלק האחרון של המפגש אני מדבר על WebWork, ונדבר גם על Roads שנכנס לאחרונה, על איזשהן תשתיות טכנולוגיות שמיטל מציעה, אבל אפשר לראות פה את סיק, ואפשר לראות את אקדמי, ואת קודבאשינג, ואת WebWork. זה כבר מאגרי תכנים ותרגול מתמטי עבור בעצם התאמה לדיסציפלינות. זה מאוד עוזר למדעי הרוח. פסיק זה כל נושא של ספרים וזכויות יוצרים שמסייע לשלב קטעי ספרים שעד היום היה קשה מאוד בגלל זכויות יוצרים בקורסים אקדמיים. אקדמי מדבר על, על וידאו, פיצ'רים שאפשר לשלב. WebWork מדבר על תרגול מתמטי, מערכת לתרגול מתמטי אוטומטית שמסייעת לסטודנטים לבצע תרגול. קוד באשינג מציע תוכן עבור קורסים בתכנות ותכנות, ואני חושב שלא נכנסנו לעומק, אבל הם הציגו את זה היום במהלך היום, אז נדבר על זה בהמשך. וכמו שאנחנו רואים, יצירת תוכן של קנווה ונירפוד, אני חושב שהתחום הזה, ואם אנחנו מסתכלים על כל הסל הזה באופן כללי, הוא היום הרבה יותר מדויק ויש בו הרבה יותר מידע שיכול לעזור, לסייע למוסדות. אפשר להשתמש בזה בצורה הרבה יותר אינטנסיבית. אני חושב שהאתגר כרגע שלנו כולם זה להרחיב את השימוש בסל, וככה להפוך אותנו לכוח משמעותי בשיתוף החברות, מול החברות, כדי להשיג את גם את התנאים הטובים ביותר, וגם להתאים את זה בצורה הטובה יותר למוסדות. אז אני חושב שאנחנו במגמת גידול של כמה שנים, אני חושב שכרגע אנחנו הרבה יותר מדויקים, ואפשר מאוד להרחיב את הפעילות הזאת.
אז אתם מוזמנים על כל טכנולוגיה פה שהיא רלוונטית לפנות אלינו, לענת, אליי, ולהרחיב את השימוש. אז אני חוזר רגע למצגת, לעוד שקף או שניים. כן. אז דיברנו על הסל. אני רוצה לציין עוד דבר אחד לגבי הסל. אם מסתכלים על סל הטכנולוגיות והעקרונות שמנחים אותנו, אז כמובן שאנחנו צריכים למצוא את ההתאמה המתאימה לכלי, את תרומתו לשיפור ההוראה, המלצת מקצועית של צוות מיטל, המלצות המגיעות מהמוסדות, פיילוט וחיזוק התשתיות. אז אני לא אכנס לזה כי הזכרתי את זה בהדגמה הקודמת, אבל אנחנו, חשוב לי כן להציג את העקרונות המנחים אותנו בסל הטכנולוגיות. הסל מאפשר בחירה למוסדות. כמו שראיתם, כל תחום, מכיוון שההליך המכרזי הוא גם פותר את העניין הזה, אז מתוך כל תחום שהצגנו קודם, מוסד יכול לבחור את הכלי שמתאים לו. ויש חלק מהמוסדות בוחרים כלי אחד ואחרים בוחרים כלי אחר, והגמישות הזאת היא מאפשרת בחירה מאוד, היא מאפשרת גמישות מאוד משמעותית למוסדות. יש לנו הסכם מסגרת על פי קריטריונים אחידים מוגדרים על ידי מיטל, זה כמובן מותאם לצרכים שלכם, ומיטל מאפשר למוסדות בחירה שווה בין ספקים וחברות הנמצאים בסל, כמובן שהזכרתי את זה, העניין של הבחירה שלכם, וזה שחברות יכולות לשלב את עצמם בסל, כלומר לפי קריטריונים. ההזדמנות של רוב החברות, ההתקשרות בין המוסד לחברה מתבצעת דרכנו, יש לנו ממש אופרציה שלמה שאנחנו מפעילים פה כדי שהרכישות האלה יתבצעו דרכנו. כל חברת שתעמוד בדרישות ההסכם מסגרת ותבקש להצטרף לתחום הפעילות תיבחן על ידי מיטל בהתאם לקריטריונים ותשולב בסל, כמובן בהנחה שהיא עומדת בקריטריונים והיא רלוונטית. ואנחנו גם נשתדל לתת יותר ויותר ניסיונות למוסדות על כלים טכנולוגיים בכלים וקיום פיילוט במוצרים האלה, כדי שבאמת ההתנסות שלכם תהיה יותר, יהיה לכם התנסות משמעותית בכלים ותוכלו ככה לחוש אותם לפני שאתם רוכשים. אני רוצה עוד דבר אחד להתייחס אליו, לאיזשהו מאגר נוסף שעשינו, שיצרנו או גיבשנו לאחרונה, אספנו לא מעט כלים סביב הנושא של כלי AI. אז פה חשבנו איך לנסות, איך לשלב את הפעילות שלנו ואיך לתת מענה נכון יותר למוסדות. יש עוד מגוון רחב של פעילויות, של קבוצות סיגים, אני לא אכנס לזה כרגע כי זה לא הכותרת של יום העיון, קבוצות פורומים שצוותי עבודה שאנחנו מגבשים סביב נושא של הוראה ולמידה, סביב נושא של כלי אתיקה, סביב נושא של כלים ושילוב כלים במודל, ותשתיות טכנולוגיות, שכרגע אנחנו לא ניכנס לזה כי זה נושא אחר, אבל כן אני רוצה להציג לכם את הריכוז שלנו של כלים לעזרה בהוראה ולמידה. אנחנו אספנו מגוון כלים שנראה לנו נכון, הכלים, אנחנו רואים את זה בעשרות ומאות כלים שמתפרסמים כל יום, ויש מאגרים מאוד מאוד רציניים וגדולים עבור הכלים האלה, אבל אנחנו ניסינו לתת את זה ממוקד עבור הקהילה שלנו והקהל שלנו, וניסינו למקד את זה בהוראה ולמידה. הנושא של הערכה הוא רלוונטי פה, הנושא של מצגת הוא רלוונטי כמובן, ויש פה את הכלים המתאימים, מחקר, תמלול, תמונה ווידאו, ובהמשך אנחנו גם נשלב פה מאגר דוגמאות והתנסויות של המוסדות, ובעצם case study מוצלחים. ריכזנו פה גם קצת מידע לגבי הרגולציה ואתיקה, וקצת מדריכים שיכולים לסייע למוסדות, פרקטיקות שימושיות ומאגרי כלים נוספים, אז זה גם מאגר ידע. בחלק מהכלים האלה, במידה ויהיה עניין, אנחנו נוכל לשלב פה את ה... לנסות במקומות שאפשר לעשות הסכם ארגוני, הסכם מוסדי, וכחלק מהסל, וכמובן שיהיה אפשר לרכוש את זה. אני רק מזכיר פה, אני חוזר לרגע למצגת שכבר זמינה, ובעצם לכלים שכבר זמינים למוסדות, אתם רואים, יש פה את ההתייחסות של AI בחלק מהמקרים, או בחלק מהטכנולוגיות, חלק גם נראה היום, שהכלים האלה הם חלק, הם משלבים יכולות AI, וכבר אפשר להשתמש בהם. אז זה החלק הזה. אני חושב שזה הדברים כרגע, אנחנו, אם יש איזה שהם שאלות לגבי הסל
אז אני אשמח לענות, אנחנו ניקח דקה אולי לשאלות, ואם לא, אז אנחנו נעבור כבר לסדר היום ולמציג הראשון. אז כמו שאמרנו, אנחנו מאוד מעודדים את השימוש בסל, ואתם כמובן מוזמנים גם להכיר, זה עבור המוסדות האקדמיים, מוסדות להשכלה גבוהה, ונשמח אם תרחיבו את השימוש, וגם אם יש שאלות ונושאים נוספים שאתם רוצים לשלב בסל, אז אתם מוזמנים. אז זה הסל, אני גם רואה שהצטרפו עוד אנשים, אם יש שאלות כרגע אז אתם מוזמנים, אם לא אנחנו נעבור לסדר יום, והמציג הראשון, כן, אז ענת, בבקשה, את... כן, יש, טוב, המציג הראשון הזה חברת תומקס, תומר כהן, מנכ״ל תומקס, בעצם תומקס מספקת את שירותי התום הסירווי, מאפשר בנייה של והפקה של משובים, ותומר? כן, היי. תמשיך מפה. בוקר טוב. כן, בוקר טוב. אפשר להתחיל? כן, בהחלט. אוקיי. טוב, אז קודם כל בוקר טוב. שמחים מאוד להיות פה. אני ככה מכיר את חלקכם, לא את כולם. ואני קודם כל אני רוצה להודות לענת ולאלי. אלי, אני ככה... ראיתי את הסקירה שעשית וכיף לראות את ה... זאת אומרת, לאן זה באמת משנה לשנה, לאן אתם מגיעים, וממש, אני אומר מהצד, זה ממש ההתקדמות שזה עושה ממש בולטת. הסל נראה מדהים, אומנם תחרות וכאלה, אבל זה יפה. אני חושב שזה ממש מרשים. כיף לראות את זה מהצד, נראה מאוד דיגיטלי. אז ככה זה קצת... דברים ש... תראו, אנחנו הולכים לעשות ממש סשן ממש ממש קצר. אני אשמח כמובן שתשאלו שאלות. אני לא פה, אני לא היחיד פה, גם ירדן כאן שמנהלת את התחום של המשובים. זה קצת שונה ממי מי שמכיר אותנו, ויש פה לא מעט אנשים שמכירים, אז אנחנו הולכים לדבר בעצם על נושא של משובי הוראה, עם קריצה לעולם הערכה מעצבת במשובי הוראה. וזה מאוד מעניין, אני עושה את זה ממש קצר, אז ככה נשמח לקשב שלכם, אני יודע שזה קשה להתרכז באיזשהו דמו ארוך, אז זה לא דמו ארוך, ממש לא הפוך. יש לנו ממש מספר סליידים מצומצם, אני אשמח לשתף אתכם. ככה אם יש שאלות, תרגישו חופשי. הכנו לכם גם איזשהו משהו נחמד ספציפית לכנס היום, בסוף הסקר שנשתף איתכם, בסוף המצגת שנשתף איתכם. אז ככה, מה זה התום הסרווי? התום הסרווי בעצם זה שירות מקיף למדידה והערכה שאנחנו מציעים כבר הרבה מאוד שנים. בדגש יש פה שני נושאים מרכזיים כבר בשם, קודם כל נושא של שירות, והחלק השני הוא בעצם נושא של משובים וסקרים של מדידה והערכה. אנחנו מציעים את זה כשירות. להבדיל מ... תמיד היה, זאת אומרת, אנחנו בתוכנה, מפתחים הערכות, כמו שרובכם מכירים. זה תמיד הייתה השאלה, האם לספק איזשהו מוצר, ופה גולת הכותרת אני חושב, האם לספק איזשהו מוצר והמוסד יעבוד עם המוצר ויתפעל אותו עם כוח אדם יהודי וכו', והפיתוחים תוך כדי ongoing שנדרשים, ההתאמות, הקסטומיזציות, או לספק את זה כשירות, כלומר מקצה לקצה יש סקר שרץ, משוב שרץ במשך איקס זמן, בדרך כלל שבועיים, אנחנו מתחילים משלב הבנייה והעברה של הקונטנט לצד השני, ללקוח, מאשרים ויוצאים לדרך, שלב הדיסטריביושן, ההפצה, המדידה, המעקב, הדוחות מעקב, דברים שפיתחנו לאחרונה גם חדשים, דוחות מעקב למרצים גם, וכמובן לגורם האדמיניסטרטיבי, עד שלב הפלטים והניתוחים הסטטיסטיים, PDFים שאנחנו מוציאים, שהם מקוסטמים ברמת צרכי לקוח, יש לנו סט של פלטים, ואנחנו גם מתאימים את עצמנו. אז ככה שאנחנו גם לומדים, מכיוון שאנחנו עובדים הרבה מאוד לקוחות, אנחנו גם לומדים ומיישמים ומציעים גם ללקוחות מהניסיון שאנחנו צוברים, אז זה יתרון מאוד מאוד גדול, שאנחנו נמצאים בכמה מקומות. אז ככה, הדגש פה בהיבט הזה הוא באמת הנושא שירות, וקצת על תומקס, מי שלא מכיר, חברה שחוגגת ממש עכשיו 20 שנה, מטורף, אני, סליחה, לא הצגתי את עצמי, אמת, למי שלא מכיר, אני תומר כהן, אני אחד הבעלים של החברה, אני המנכ״ל המשותף בחברה, חברה שמונה היום כ-70 עובדים, עובדת עם מעל 100 מוסדות בארץ ובעולם,
והחברה המובילה בתחום ההערכה והלמידה בישראל בצורה מאוד מאוד משמעותית. עיקר העולמות שלנו זה בעולם ההערכה והבחינות והמשובי, הסקרים והמשובים שאנחנו מדברים עליהם במפגש הזה. קצת, קודם כל מבחינת הערכה מהצוות, אז יש לנו את המוצרים שלנו בעולם הערכה והבחינות שהם מודול שפיתחנו של Assessment Studio שמשתלב עם המבחני אונליין, עם האי-טסט, אבל שהמרצה בעצם מייצר את האירוע ומריץ אותו בפלטפורמה במערכת. מלבד זה בעולם הערכה מהצוות יש את אותם משובים וסקרים, שמה שאנחנו מציעים ומדוע תורמקס בהיבט הזה, זה ארזנו לכם כמה נקודות מרכזיות. אז קודם כל נושא של חיסכון בהוצאות, אנחנו בעצם, שוב כמו שאמרתי, זה שירות מקצה לקצה, אין צורך בכוח אדם יהודי, אין צורך לתחזק ולרכוש לייסנסינג למערכות קיימות. נושא מאוד מאוד חשוב, אולי הכי חשוב, זה העלאת אחוזי מענה. כאילו כולכם מכירים את זה, כל מי שבעצם עוסק בסקרים, אני יאמר בהקשר הזה וכנראה שזה נכון, אנחנו מניסיון שלנו יודעים שסטרגלינג בנושא של אחוזי מענה, הסקרים המשובים הופכים להיות במיוחד, דרך אגב זה לא אתם, זה בעולם ככה, זה ידוע שבעצם במיוחד בדיגיטל אחוזי המענה מאוד נמוכים, על סף שהסקר הוא לא מהימן, הוא לא ולידי. ופה הנקודה המרכזית, אחת הנקודות המרכזיות, אבל באמת אחת החשובות במעלה, זה העלאת אחוזי מענה. אתם רואים פה מספר דוגמאות של כלים שאנחנו פיתחנו ומשתמשים ומתודולוגיות שאנחנו משתמשים. אחד הדברים המרכזיים זה שמירה על אנונימיות. אנחנו יודעים שהרבה פעמים משתמשים במערכות CIS או LMS על מנת להריץ את המשובים, והסטודנטים, אחת הסיבות שהם לא ממלאים, כי הם מפחדים למלא, גם אם לא ממלאים תעודת זהות וגם אם אומרים להם שאין פרטים מזהים, כל עוד זה לא על ידי גורם אובייקטיבי חיצוני, על אף שהמוסד מגיע עם בידיים נקיות מה שנקרא, זה פשוט פוגע באחוזי המימנות בצורה דרסטית. אז זה אחת הסיבות, ויש עוד, וכמו שאמרתי, מתודולוגיה שפיתחנו, על מנת להעלות אחוזי המימנות שאנחנו מציגים, הם מאוד מאוד גבוהים, בעשרות אחוזים מעבר לסקרים פנימיים שהמוסד מריץ. זה נושאים שמאוד מאוד חשוב להנגיש מבחינתנו. נושא נוסף שהוא הגמישות וההתאמה, אנחנו מאוד קסטומבילים, בין אם זה לצרכים של הלקוח, אין לנו כמעט פרויקט דומה, שתבינו. זה מעל 25 מוסדות השכלה גבוהה שאנחנו עובדים איתם בשירות הזה, ואין כמעט פרויקט דומה, בין אם זה בהיבט של, לדוגמה, ההנגשה של הסקר, איך הסטודנט יראה את הסקר, האם הוא יראה את זה בצורה שהסקרים רצים, האם הוא יראה את זה בצורה של הכל ביחד, זאת אומרת כל הסקרים שלו באותו מקום, לענות סקר סקר או לענות על הכל ביחד, איך אנחנו מפיצים, מפיצים בוואטסאפ, מפיצים את זה גם בפייסבוק, מפיצים בהודעת טקסט, במייל, זאת אומרת יש פה כמה וכמה נושאים שאנחנו נדרשים אליהם ומיישמים בהיבט של הנגשה, נושאים של סוגי פלטים, אז יש לנו, פיתחנו עשרות טמפלטים להשוואה בין פקולטות, בין בתי ספר, ברמת המוסד, אנחנו משווים לשנים קודמות, זאת אומרת דוחות שאנחנו מציעים ללקוחות שלנו והם בוחרים מתוך סט הדוחות או לחלופין אנחנו בעצם מפתחים פתרון יהודי עבורם. נושאים של קסטומיזציה זה דברים שדיברנו, דוחות, עברתי עליהם, הנושאים בעיקר של דרכי הפצה ודוחות סטטיסטיים. אנחנו מנהלים מקצה לקצה את האירוע, יש לנו מנהל פרויקט יהודי עבורכם, מקצועי שזה התפקיד שלו, זה מה שהוא יודע לעשות. נושא נוסף שהוא מאוד חשוב זה מגוון, אנחנו מרחיבים את בעצם סל הפתרונות או סוגי המשובים שאנחנו מציעים. אתם יכולים לראות פה מספר סוגים של משובים, זה יכול להיות משובים שהם רלוונטיים בכלל למחלקת שיווק, זה יכול להיות כמובן סקרי בוגרים, אתם יכולים לראות עכשיו סקר בהקשר של המצב והמלחמה. בעולם של הערכה מהצוות מאוד מאוד חשוב, פיתחנו סקרים ייעודיים בעצם להפיץ במהלך הסמסטר, מאוד מאוד ממליצים עליהם, תכנים מתאימים בהיבט הזה, כדי, זה יכול להיות גם לדוגמה לקורסים שהם היברידים,
קורסים שהם מקוונים אל מול קורסים שהם לא, וזה, ואתם יכולים, זה המהות בעצם של הערכה מהצוות, להסיק את המסקנות תוך כדי ריצה ולא בסוף התהליך, ולהסיק את המסקנות וליישם. יש לנו לקוחות שבעצם אנחנו מאוד כיף לנו לראות את זה, שבעצם היישום הוא תוך כדי ריצה, בטח בעולם המשוגע שאנחנו חיים וההשפעה על הסטודנטים. אז פיתחנו סקרים שהם ייעודיים עבור הסיטואציה הקיימת, אנחנו נשמח לשתף אתכם עם מי שירצה. זהו, אם יש שאלות אז בשמחה. אז אמרתי שהכנו משהו ככה, איזשהו משהו נחמד, אנחנו נעביר לכם עכשיו, ירדן תשלח לכם קישור לאיזשהו משוב שהפקנו עבור הכנס, ממש עבור הכנס מיטל, שתוכלו לראות את החוויה, תוכלו לראות איך זה נראה, איך זה נראה מצד כמו שסטודנט ממלא. ואנחנו גם בסוף, אחרי כמובן שזה אנונימי דרך אגב, אפשר ללכלך חופשי, גם עלינו, הכל בסדר, אבל הרעיון הוא בעצם שתראו באמת תחוות החוויה, שכולם יסיימו, אנחנו בעצם נפיץ לכם את התוצאות, ותוכלו לראות גם לחוות את הצד שלה, איך נראים בעצם דוחות לדוגמה שלנו. זהו, תודה רבה, שיהיה לכם המשך יום פורה ומהנה. אנחנו, בוא נראה אם ירדן הפיצה כבר את, הנה, יש לכם כבר את הקישור, אני רואה. תודה, תומר. יש פה שאלה מהקהל, אם אפשר. יאללה, בכיף. כן, שאלה, כן, אני כבר פתחתי. כן, רציתי לשאול אותך, האם מערכת תומקס מתאימה לכל המקצועות שנלמדים באקדמיה? כלומר, האם בכל המקצועות, גם מקצועות טכניים, גם מקצועות של מדעי הרוח, אפשר להשתמש בזה באותה מידה? קודם כל, תראה, השאלה שלך, השאלה לאיזה מהמוצרים שלנו אתה מכוון, אני מניח שלא לא למשובי הוראה, כי למשובי הוראה, אם כן למשובי הוראה, אז התשובה היא כן. אנחנו למשובי הוראה, דיברתי בדיוק על משובי הוראה. אז תחדד לי את השאלה, יכול להיות שלא הבנתי, למה שזה לא יתאים, כאילו, מה הסיבה שלא? אולי פספסתי משהו? לא, כי בגלל ש... מדבר בטכנולוגיית הייטק, טכנולוגיה ממוחשבת, אז לכן השאלה היא תמיד האם כל טכנולוגיה כזו מתאימה לשימוש בכל המקצועות, אתה מבין? אז כן, התשובה, תראה, זאת השאלה בעצם. כן, אני תראה, אני שמואל, אני ממליץ לך להסתכל על להיכנס לקישור שירדן שיתפה, ותוכל לחוות ולראות איך זה, אין שום משמעות לתחום הלמידה בהיבט הזה. בסופו של דבר זה משוב שהוא בא להעריך את איכות ההוראה, איכות הלמידה, במיוחד בתקופת הלחימה, כמו שאמרתי, אז מעבר לאונליין, מה המשמעות שלו, מה הסטודנטים צריכים, איזה כלים הם צריכים, כלים נוספים, לשפר את איכות ואת החוויה שלהם. אז אנחנו, מה שנקרא, תחום הלמידה הוא פחות אקוטי עבורנו. יש עוד שאלה של איילה? כן, שלום, תודה. אני חושב שזה, אולי ענית על זה חצי, אבל אני רוצה לוודא שאני הבנתי נכון. אתם בעצם מספקים גם את התוכן של השאלות ולא רק את הכלי. זאת אומרת, המוסד לא צריך לבנות עכשיו את איזה שאלות הוא רוצה להעריך, אלא אתם כבר בניתם משהו שיהיה תואם, גם אם זה סוף קורס, אמצע קורס, נכון? זאת אומרת, הערכה מהצוות והכל. בדיוק, בדיוק, ואני אגיד באותה נשימה שיש לקוחות מהצד השני שדווקא, זאת אומרת, חשוב להם להשתמש רק בתכנים שלהם, וזה גם בסדר מן הסתם. אנחנו מציעים סט של משובים, סוגים של משולים וסוגים של שאלות, מצד אחד, ומצד השני יש לנו גם סט, כמו שאמרתי, של עשרות דוחות וניתוחים סטטיסטיים שאנחנו מציעים לכם בשלב הקיק-אוף עם הלקוח. אנחנו עוברים בהקשר של השאלה שלה על התכנים ועל הסוגי דוחות, ובמידה והלקוח בוחר באחד מהם אנחנו מיישמים, במידה והוא רוצה, את יודעת, להוסיף שתי שאלות, להוריד שתי שאלות וכולי, אז זו הגמישות שאנחנו מציעים. תודה רבה. כיף. טוב, נעבור לחברה הבאה. חברה הבאה זה חברת קלדו, מבית בינת, בעצם חברה חדשה שנכנסה השנה לסל הטכנולוגיות שלנו.
יש כאן את מורן מקסיק, מנהלת חטיבת המוצרים בקלדו. היי, הבמה שלך. תודה רבה, ענת. שלום לכולם, נעים מאוד. אני עכשיו אציג לכם גם את קליידו וגם את המוצרים שלנו. אני מורן, מנהלת חטיבת המוצרים בתוך קליידו. תרגישו חופשי במהלך ההצגה שלי לשאול שאלות, או בסוף, איך שנוח לכם. אני עושה שיתוף, רק רגע. אז קליידו היא בעצם חברה שמתמחה בעולם של AI ומספקת סל שירותים לחברות מסורתיות, ציבוריות, ממשלתיות. יש לנו בעצם את כל מערך האבטחה שנדרש, כל הצפנות, כל ההיבטים האלה הם מכוסים לגמרי. ועכשיו תראו איך סל המוצרים שאנחנו מספקים נותן לכם ממש מענה של 360 לארגון שלכם בהיבטים של AI. אז אנחנו בעצם מייצרים סוג של ענן מידע, לא ענן של שרתים, אלא סטודיו שמכיל בתוכו עולמות תוכן שונים. אם זה עולם של תמונות, עולם של מסמכים, עולם של voice, כל המידע הזה, תמלולים הכוונה, מסמכים יכול להיות בין קבלות, בחשבוניות עד למבחנים, תמונות יכול להיות צילומים של סיכומים או צילומים האירועים שלכם. כל הדאטה הזה נכנס לאותו ענן מידע ארגוני, ולאחר מכן אפשר לתשאל אותו בצורות שונות, בין אם קבלה של גרפים, סטטיסטיקות, אנליטיקות, BI, או בין אם דרך צ'אט גם, שגם הוא מבוסס AI. אנחנו עכשיו נצלול לכל מוצר ומוצר, אני ממש אראה לכם דוגמה, וזה יעשה בזה הרבה סדר. אז אני מזיזה את המסך של עצמי. אז נתחיל במוצר הראשון, זה מוצר של קל דוקס. אז כמו שאמרתי, הוא מוצר שמבוסס מסמכים, הוא יודע לקחת את המסמכים האלה, פה אתם רואים בדוגמה מסמך שהוא תבניתי, יש לו איזושהי פאטרן מסוים, איזושהי תבנית מסוימת שאנחנו יודעים להבנות אותה, לחלץ ממנה את המידע שאנחנו רוצים בעצם להוציא, ולייצא את זה כג'ייסון. הג'ייסון הזה זה איזשהו מסמך שאחר כך יכול להיכנס למערכות שלכם, וככה נוצרת אוטומציה. אם ניקח את הדוגמה הזאת בעולם של אקדמיות ופקולטות, אז לדוגמה אפשר לבצע אוטומציה על תוצאות של מבחנים שיש להם תבנית מסוימת, וכך להכניס אותם אוטומטית למערכות שלכם, כן? דוגמה נוספת זה ניתוח של NLP, של מסמכים שאינם תבניתיים, זאת אומרת למשל לקחת סיכומים של הרצאות, של שיעורים, להבין את מה שכתוב בתוך הסיכום, לעשות אפילו סיכום לסיכום, או לבצע איזשהו סנטימנט, להגיד סיכום חיובי, סיכום שלילי, ו גם את זה להכניס למערכות שלכם. אוטומציות נוספות שאפשר לעשות, זה לכל העולם של תעודות ואישורים למיניהם שאתם בטח עובדים איתם. אז זה ככה העולם של דוקס. אני אצור רגע לפני שאני אמשיך אולי לשאלות על הנושא הזה. לא שאלות, אבל אני חושב שאם אנחנו מחדדים את זה ככה, תוספת של קלדיו ובעצם השילוב של AI, אז כל נושא של סיכומי שיעורים הוא עולם וניתוח אוטומציה לטקסטים בכלל ו-NLP, זה נושאים שאותנו מאוד מאוד מעניינים, ובסך הכל אם נצליח למצוא פתרונות מתאימים בעולם ה-AI ובכלל בטכנולוגיות, אז זה יכול מאוד לשפר הוראה ולמידה. אז הנושא הזה מאוד חשוב, שהוא רלוונטי לנושאים שלנו. מעולה. אגב, אולי אני אחדד באמת שמה שאנחנו מספקים הוא לא מוצר מדף ספציפי, אלא אנחנו מספקים את היכולות של AI בעולם של מסמכים, ולכן אנחנו מאוד מאוד גמישים לצרכים של הלקוחות שלנו. אז באמת תיקחו את זה פנימה, את כל מה שאני הולכת להציג עכשיו אליכם, ל-use case הספציפי שלכם, לצרכים הספציפיים שלכם, ואתם מוזמנים אחר כך ליצור איתנו קשר, ואנחנו נראה את ההתאמות שנדרשות למקרה שלכם. אז אני עוברת למוצר הבא. המוצר הבא הוא מוצר של voice, שנייה. זאת אומרת, מוצר של תמלולים. אתם תראו עכשיו דוגמה
של תמלול שכולל גם תרגום אונליין, אוקיי? זה רק דוגמה אחת של שני אנשים שמדברים, אחד בעברית, השני בערבית. אנחנו מתרגמים את זה, מתמללים את זה, ואז ככה הם יכולים להבין אחד את השני. דוגמאות נוספות לעולם התמלול, אפשר למשל לתמלל הרצאות, לתמלל את השיחות שנכנסות למוקד מתעניינים, או למוקד מוקדים אחרים טלפונים שיש לכם בפקולטות. על התמלולים האלה אפשר להפעיל חוקים עסקיים, חוק עסקי לדוגמה, מישהו צעק, אני אתן לכם דוגמה מאחד הלקוחות שלנו, מוקד חירום, שנכנסות שיחות והם רוצים לתמלל את השיחות, והם אומרים, מישהו צועק, הצילו, הצילו, או לא משנה דוגמאות אחרות מעכשיו, אז תוציאו איזשהו אלרט, כן? או תפעילו משהו, תשלחו מייל. אז אלה דוגמאות לחוקים עסקיים. אני מקווה שעשיתי share invoice, אבל אתם שומעים? לא. אוקיי, אני רק שנייה אעשה סטופ שר, נעשה שר שוב פעם. יש פה אופציה, שר סאונד. אלבוט מיש על הקד איג'ר, בידי הרר נומרה. לאיזה מידה אתה רוצה להחליף ומה המידה שיש ברשותך עכשיו? עינדי נומרה 42 ובידי הרר לנומרה 44. אז באמת אתם, אני לא אלאה אתכם בכל הדמו, אבל אתם רואים בעצם את הדיבור בשפות שונות, את התרגום הסימולטני, וככה הם יכולים להבין אחד את השני. אני עוברת למוצר הבא. המוצר הבא הוא עולם של מדיה, כמו שאמרתי, עולם של תמונות. מה שמיוחד בו, אם אתם מכירים את גוגל פוטוס, אז הוא מאוד מזכיר את גוגל פוטוס, מה שמיוחד פה במקרה הזה, זה שהתמונות בעצם יש בהם, קודם כל הן פנים ארגוניות, אתם יכולים להקים גלריה שתהיה ספציפית לתוך הארגון שלכם, לסטודנטים שלכם, לצוות המנהלה שלכם. אתם יכולים להכניס פה אלבומים של האירועים השונים בתוך הפקולטה, לתייג אישים שהם רלוונטיים לפקולטה עצמה, מרצים מסוימים, מנהלים מסוימים, אז אפשר לתייג את זה בפנים, ואז ה-AI בעצמו מזהה את הפרצופים ויודע לתייג אותם. כמובן הוא יודע לתייג גם אלמנטים שונים. אני יכולה לפתוח פה את זה לרגע ולהראות לכם, אבל הגלריה כמובן גם יש בה את כל האלמנטים של סינונים ופילטרים שצריך, אז הכל מהכל, בסדר? דוגמה מעניינת שאני כן רוצה לתת מעבר לאירועים, זה גם קטלוג של סיכומים מתויגים. זאת אומרת, נניח שאין לנו סיכומים, ואנחנו רוצים לשים אליהם איזשהו טאגים, ואז להעלות אותם לגלריה. ואז בעצם אתם יכולים לעשות גלריה של אותם סיכומי הרצאות למיניהם. אוקיי? נורא פשוט שהסביבה הזאת, הנה, ילד. אז זה דוגמה של אחד הלקוחות שלנו, עם תיוג של אישים ציבוריים, ניכנס לשימון פרס. אז יש פה, אתם רואים, גם סרטונים, גם צילומים, אפשר לחפש למשל את ביבי, וכל התמונות של ביבי מופיעות. למה זה מיוחד? כי אי אפשר לתייג היום אישים כלשהם בצורה אוטומטית, בגלל החוק להגנת הפרטיות, אז המודל שלנו הוא מאמן את זה בצורה שהיא פרטית, על פי הצרכים של הלקוח. אני עוברת למוצר הבא. ואחרון. המוצר האחרון הוא בעצם קל צ'אט. אז קל צ'אט הוא צ'אט, כמו שאתם מכירים, צ'אטבוטים, אתרים שונים שאתם קולשים בהם, אבל כאן הוא מבוסס AI, והוא מבוסס על המידע הארגוני שלכם. אתם נותנים לנו בעצם איזה שהם עמודים מתוך האתר של האוניברסיטה, PDFים שכוללים תוכן מסוים, נתוני הרשמה וקבלה לתארים שונים, אוקיי? לדוגמה. ואז אנחנו יודעים לייצר צ'אט שאפשר להנגיש לסטודנטים או למתעניינים, והם יכולים לתשאל את הצ'אט בצורה שהיא מאוד אנושית. אז גם פה אני אראה לכם לרגע את הדוגמה. זה סרטון של צ'אט של מכבי, אוקיי? אתם רואים, יש פה את הנושא של הפסקת הריון, זה התוכן שהם רצו שעליו נעשה את הצ'אט. אז אנחנו שואלים, האם אני זכאית להפסקת הריון? לאיזה בדיקות נוספות אני זכאית? ממש בשפה שהיא יומיומית ופשוטה. אז זהו.
לעצור את זה. אני אעצור פה. יש לי את השקף הזה, נכון, אני כן רוצה לעבור עליו רק לפני שאני מסיימת. קליידו כקליידו, היתרון שלה ומה שה-added value שאנחנו יכולים להביא לכם, זה בעצם שאנחנו יודעים אחד לעשות את הדיוקים והתאמות לצרכים שלכם, כמו שאמרתי, לחבר את כל המוצרים שאתם רואים פה למערכות שלכם, אינטגרציות פנימיות עם המערכות של הארגון שלכם, כולל כל מה שצריך, הבאה של מידע, הבאה של מיילים, הבאה של מבחנים לתוך המוצר, לתת לכם את האוטפוט בצד השני, והיתוך הטכנולוגיות. זאת אומרת, אנחנו לא ממציאים את הטכנולוגיה, אנחנו לא ממציאים מודלים, אלא אנחנו לוקחים בעצם את היכולות שקיימות בשוק, אם זה דרך OpenAI, גוגל, NVIDIA, כל היכולות הכי חדשניות שיוצאות, ואנחנו יודעים לעשות היתוך. ככה שאתם מקבלים את מה שהיכולות הכי מתקדמות שיש היום בשוק, אתם מקבלים את זה בתוך המוצר. אני עושה סקר שאני אוכל לראות אתכם. ואם נדייק ככה את הנושאים שאנחנו רואים אותם כרלוונטיים לקהל שלנו, אז אני חושב שיש פה את הנושא של, כמובן זה טכנולוגיה שהיא חדשה וכל היכולות של AI, שזה עולם שלם וחדש שכולנו מנסים למצוא את הכלים, למצוא את הפתרונות המתאימים. אז אנחנו מדברים על ניתוח תוכן בנושא של הערכה שיכול להיכנס לפה, תוכן טקסטואלי שאם צריך לבדוק איך המודלים עובדים, אבל זה יכול להיות עולם שלם שאפשר לבחון בשיתוף פעולה. כמובן שניתוח תמונות שהזכרת בצורה זו או אחרת, תמלול שהוא תמלול אוטומטי שהוא צריך לראות באמת רמת הדיוק שלו ואת היכולות. הנושא של זיהוי ויזואלי וניתוח תמונות הזכרנו, וכל הנושא של מאגרי תכנים וסיכומי שיעור. אני חושב שזה עולם שאנחנו ביחד נשמח לבחון אותו, ואם יש ככה שאלות מהקבוצה, מהקהל, אז אנחנו ככה נשמח, כי זה חברה שנחשפנו אליה בכנס מיטל, אני חושב שחברה ישראלית, וכדאי ללמוד את הכלים שיש להם, כי זה עולם חדש ומעניין. כן, איילה. היי, אני רק אציג את עצמי, אני עובד בבית ספר לסיעוד באסף הרופא, אנחנו שייכים גם לאוניברסיטה העברית בבתים של התואר האקדמי, וגם עובדים באופן יותר במרכאות עצמאי מול מסלולים של הסבות אקדמיים. ורציתי לשאול, בגלל שבאמת פונים אלינו ישירות במסלולי הסבה, נגיד לגבי הצ'אט שהצגת, אם בונים איזשהו מענה, זה קצת סותר את מה שאנחנו תמיד דוגלים בו בסיעוד על אחד המענה האנושי, אבל מצד שני אולי זה כן הייעול של הכוח אדם, לפחות למענה האנושי, הראשוני. אבל השאלה היא איזה מעקב, או איך אני רואה איזשהו פלט, מי פנה, איזה תשובות הוא באמת קיבל, מי זה הספיק לו ומי אחר כך היה צריך את המענה האנושי, זאת אומרת, מה הפידבק שאני מקבלת מהמערכת? אז אנחנו ביחד עם הצ'אט מספקים איזשהו ריפורט מסוים על התשובות שנענו, וכחלק מהצ'אט אפשר להגיד לו שלמשל כשהוא לא מוצא תשובה שהיא מספיק טובה, או לא מוצא תשובה בכלל, אז להפנות לעמוד שבן אדם יכול להשאיר את הפרטים שלו, או לתת פרטים להתקשר. אפשר להתחיל את הצ'אט בצורה מסוימת, אתה יודע שאתה יכול לשאול שאלות פה, אבל אתה גם יכול ליצור איתנו קשר בטלפון הזה והזה, זאת אומרת, הצ'אט הוא מבוסס AI, המענה שלו אנושי, אבל הוא גם אפשר להכווין אותו, לתת את הטקסטים שאתם רוצים בנקודות מסוימות. אוקיי, ואז גם יש איזשהו פלט של מעקב שאנחנו יכולים לדעת מי פנה ומה הוא קיבל, ויש מעקב על זה? כן. אני רואה פה הודעה. אני מתעניינת בתמלול לצורכי מחקר איכותני, כיצד נשמרת הבטחת פרטיות בכלים שלכם. אז כל התוכן שנשמר אצלנו וכל הפאנל שדרכו עובר המידע, הוא מוצפן ומאובטח. אני לא מכירה את הצורך הספציפי שלך, סמדר. אם יש צורך להקים גם סביבה שהיא און-פרמית, כלומר, סביבה בבית הלקוח על שרתים ספציפיים שלכם, גם זה אפשרי. אבל ככלל יש, כמו שאמרתי, גופים ממשלתיים, ציבוריים, שעובדים איתנו, גם אגב פקולטות עובדות איתנו, והתוכן הוא מאובטח לגמרי. האם יש לכם ניסיון ביישום במוסד אקדמי למטרות הוראה? מה הכוונה למטרות הוראה? למידה והוראה בעצם, אני מאמין.
גלי, את יכולה לפתוח מיקרופון. כן, אני מתנצלת שאני בלי הכל מצלמה. בסדר. למטרות הוראה, אני כמרצה, האם יש לכם איזשהו פרויקט או ניסיון שנעשה שימוש בכלים האלה למטרות הוראה? דיברת על טיפה של הרצאות, אבל מעבר לזה? אז להרצאות עוד לא. יש לנו בעולם של אקדמיה, יש לנו היום פיילוט באמת עם הצ'אט, למוקד גם של סטודנטים, גם של מתעניינים. בתוך עולם של תמלול, בין הלקוחות שיש לנו היום זה צרכים שהם רפואיים, תמלול של ביקורי רופא, לדוגמה, כדי שהרופא יכתוב כל הפגישה, אז בעצם לתמלל את השיחה, והדבר הזה מסוכם אוטומטית, וגם נוצר סיכום לתוך לתמלול הזה, ועולמות נוספים, לא ספציפית העולם של הוראה. אבל אם יהיו רעיונות של המוצא, אז אפשר לעשות איזה טסט או איזה פיילוט משותף ולראות באמת איך זה עובד. אז אם יש... בהחלט. תודה. בכיף. ענה. כן, אוקיי, טוב, תודה רבה. פתרון מעניין. אני חושבת שלמטרות הוראה יכול להיות שזה גם כסיכום, סיכום של הרצאות, שאולי זה יכול להיות חלק מזה. וצריך באמת לנסות לעשות איזשהו פיילוט סביב הנושא הזה. טוב, אז היו לנו שתי חברות שהציגו כלים לניתוח דאטה, ועכשיו שתי חברות שהן יותר טכנולוגיות לקידום ההוראה והערכה, אז צבי, דוקטור צבי טובו לוי, יציג סימולציות שניתן להשתמש בהן למטרות הוראה ולמידה. צבי. אוקיי, אהלן, שלום לכולם, כן. שומעים טוב? שומעים אותי? כן. אוקיי, אז אהלן, שלום לכולם, אני אציג את עצמי בשתי דקות. קודם כל, אני רואה פה הרבה פרצופים מוכרים, אז שלום לכולם למי שמכיר. בגדול, אני מלווה ארגונים בגיבוש של כל מיני אסטרטגיות של שימוש בטכנולוגיות לעולמות וירטואליים. יש לי ניסיון בערך משהו כמו 15 שנה של עיבוד תמונה. אני עוסק בפיתוח ומחקר בקרן השקעות שיש לה הרבה זרועות בכל מיני דברים, בעיקרה היא תוכנה, ולכן מה שאני מציג פה היום הוא קשור בתוכנה, עיבוד נתונים, וכמו שאתם רואים פה על המסך, אנחנו נצלול לעולם של עולמות וירטואליים. בתפקידיי הנוספים הייצוגיים, אני גם יושב ראש המרכז המצוינות של עולמות וירטואליים בלשכה לטכנולוגיות מידע, וראש עולמות וירטואליים בחברת הייעוץ BDO. אז אנחנו נתחיל בזה ושנאמר שהעולם של ה-XR, שזה Extended Reality, הוא כולל בתוכו הרבה דברים, לא נלאה אתכם בהכל. אנחנו היום נדבר רק על Virtual Reality, שהיתרונות של המציאות המדומה היא בעצם התאמה של סימולציות בעולמות וירטואליים, שכולם אגב מולטיפלייר, מה זה מולטיפלייר? סביבות מרובות משתתפים, אין לנו, זאת אומרת לנו אין עניין שזה יהיה רק במקום אחד, אפשר להיכנס מכל מקום, גם עם משקפיים, ואני עונה כבר עכשיו על השאלות שבדרך כלל שואלים בסוף, אפשר להיכנס גם ממחשב למי שאין משקפיים, כמובן שהמתרגלים עצמם, נקרא לזה באנגלית, כי בעברית, בעברית זה נורא מבלבל, אבל הטריינז הם תמיד עם משקפיים כדי שנוכל לאסוף את כל המידע הדרוש. אנחנו מדברים קודם כל על התקדמות אישית של האנשים בתוך הסביבה, כשאין להם בכלל הסחות דעת, שזה משהו שהוא מאוד חריג בעולמנו אנו, במשקפיים אין לנו את הדבר הזה. אני אראה בסוף איך אנחנו יכולים גם לשלוט בכל מה שקשור ברגשות, אפשר לשלוט בכל החושים. יש כאלה שמתחכמים ואומרים לי כן אבל ריח אי אפשר, אז ריח אני כבר עונה לכם מעכשיו כן אפשר. מפעל בארצות הברית מתקשרים אומרים אני רוצה ריח של פטריות, הם נוסעים לאיזה מקום, עושים לכם מיצוי, מקבלים, אפשר לעשות גם את זה. היתרונות הנוספים זה שאפשר באמת ליצור סביבות סופר ריאליסטיות בלי לבנות אותם באמת. תחשבו שבעיקרון אנחנו כמפתחים נותנים לכם את האפשרות לפעול בכל מקום, זה יכול להיות בבית, בחדר שהוא לא מיועד לזה, אין צורך כיתה מיוחדת לסימולציות, הדברים הם די ניידים, מדובר במחשבים, אפשר לעבוד גם עם לפטופים חזקים מאוד,
הלמידה דרך עשייה, זה העולם שלכם. אנחנו רק משקפים את הנושא הזה של למידה באמצעות עשייה. זה זיכרון לאורך טווח. יש מחקרים רבים שטוענים ומראים איך שאנשים שמים משקפיים, האקספלוריישן שלהם, החקר שלהם בתוך הסביבה הזאת הוא הרבה יותר גבוה, והסביבות למידה הן הרבה יותר אפקטיביות. החלקים החשובים שלנו זה באמת ה-AI וביומטריק דאטה, אני תכף אגע בזה, אתם גם תראו את הדברים, וחלק שאנחנו אישית מאוד אוהבים, כי זה באמת יתרון מאוד משמעותי של המציאות המדומה, זה להפוך כישלונות להזדמנויות. ראו ערך כל הדברים שאי אפשר לגרום לאנשים להבין איך זה, לצורך העניין, ליפול מבניין של 100 קומות ואיך זה מרגיש, או איך בטעות לפגוע בחבר שלך בזמן עבודה. אצלכם זה יכול להיות בעולמות ההוראה, זה יכול להיות גם בהוראה בתחומים שאי אפשר לדמות אותם, כמו לפגוע בבן אדם, גם במילים אגב, ולגרום לו לאיזשהו נגיד סיטואציה של בולינג, או ליצור איזשהו סיטואציה של עימות פוליטי בזמן הלמידה. הבטחתי שאני אראה מה שנקרא sense control, אנחנו אין לנו זמן לזה כל כך, אבל כשתבינו שאפשר להשפיע על כל החושים, כל אחד מאחורי הדברים האלה יש גם פרויקטים. והחלק החשוב שאני אוהב להראות לפני שאני מגיע ישר לעניינים, זאת אומרת להציג לכם את המערכת, אלה הדברים שאוספים עלינו היום ומוציאים מהם בעצם תובנות. אוספים את זה על כולנו, אין צורך שתאשרו כבר כל כך את הדברים האלה, אם רוצים או לא רוצים. אני רק רוצה להראות לכם מה אפשר לאסוף באמצעות המציאות המדומה, שזה עוד נדבך שלם שקשור להלס ופיטנס, כל המיקום של הגוף שלכם, כל התנועה שלכם יכולה להיות מוקלטת, התנועות שפתיים, אי טרקינג, הרט רייט, כל הדברים שאתם רואים כאן, אפשר לדלות מהם המון המון מידע, ואנחנו בעצם יכולים לדלות כל אחד מהפרטים האלה, כמובן באישורכם ועל פי צורך, אין צורך לאסוף את הכל כל הזמן, שהחלק הכי גבוה בנושא הזה הוא בעצם, אנחנו קוראים לו מיינד הקינג, אפשר גם ליצור מצבים שאפשר להשתיל מחשבות ולשנות פוזישן, זה ברמות הגבוהות, זה בעיקר בנושאי טיפול או אפקטים של מראה כדי לייצג דברים. אני ברשותכם חותך מהמצגת ומציג לכם בעצם את המוצרים עצמם. אנחנו נתחיל במוצר הראשון, אין לי פה צורך בסאונד, אני אסביר על רקע הדברים. רק אני אשמח שתגידו לי שאתם רואים את הווידאו. רואים, כן. אוקיי, מצוין. אז בעצם המערכת הזו היא מאפשרת, אופס, קפץ לנו. המערכת עצמה היא מאפשרת כניסה שמית שכל הנתונים נמצאים, זה כמובן דמו. אני מבקש לאורך כל החוויה שאני מראה לכם, זה ננסה להתרכז רגע בפיצ'רים, כי בעצם אפשר להחליף את כל הגרפיקה, אפשר להחליף את האבטרים, הם יכולים להיות ילדים, מבוגרים, אנשים עם פרופילים מסוימים, אפשר להטמיע את כל הדברים האלה. הכניסה היא כניסה רשומה, אפשר לבחור את מספר התלמידים בכיתה לצורך העניין, או לבחור סיטואציה, אפשר להחליף נגיד מכיתה ללימודי חוץ, לסיור ב, לא יודע, במוזיאון, איפה שרוצים, הסביבה היא פחות רלוונטית. מה שכן רלוונטי פה זה שאת כל הנתונים שאנחנו אוספים בפרטי התרגול הם משויכים לאותו נבחן, לאותו סשן, ואפשר בסוף שאנחנו גם נראה את הדברים. אז בעצם המתרגל, מי ש... או הטריינר שעומד ממול, הוא יכול להראות את כל ה... את כל הדברים שאני מראה לכם, רואה את כל הדברים שאני מראה לכם עכשיו. בצד ימין הוא יכול לבחור איזה פעולה תתרחש בכל זמן נתון. אני יכול לגרום לכך שכל האבטרים יקומו, יעשו מה שאני דורש מהם. אבטרים אגב, הם לא עולים כסף, אפשר לשכפל אותם, הם לא עייפים אף פעם, הם לא דורשים אוכל וגם לא משלמים להם משכורת. אז אני חושב שזה התרגול המושלם. הנתונים שאפשר להוסיף, קודם כל זה טופס הערכה של מורה בזמן הסימולציה, כל הנתונים כמובן נאספים, זה טופס שאפשר לשנות אותו בלחיצת כפתור, פשוט רושמים כמו שמשנים היום. בזמן סיום המשחק אנחנו אוספים את כל היסטוריית הפעולות, את כל המילוי והערכה. אני מדלג אתכם ישר למה אנחנו מוציאים מבחינת הנתונים.
מה שאני מראה לכם עכשיו זה כבר ה-back office, זה אחרי שהבן אדם עשה כבר את הסימולציה, כל הנתונים נאספים, יש איזושהי, נקרא לזה איזשהו טרנד להשתמש במילה AI, אז ה-AI הוא במקום שצריך אותו, לפעמים זה רק איסוף נתונים וניתוח, יש לא להתבלבל בנושא הזה, יש ניתוח נתונים ויש את הבינה המלאכותית, שהבינה המלאכותית היא בעצם נותנת לי את האפשרות, כמו שאתם רואים בחלק התחתון, לקחת למשל את כל התוכן של ניתוח השפה, ותכף אני, במוצר הנלווה שאני מציג עכשיו בחמש דקות הנותרות, תכף אתם תראו איזה מידע אפשר להפיק משם, כי המידע הוא אדיר. אפשר לעשות עם זה מחקרים איכותניים, זה נותן רעיונות, זה עושה כתוביות, זה מתרגם, זה עושה סיכום של הדברים, יש פה המון המון מידע. וברמה הבסיסית אפשר לדעת נגיד את מהירות הדיבור, כמה מילים נאמרו בכל דקה, איזה מילים נאמרו הכי הרבה, ודברים נוספים שקשורים לדאטה ביומטרי, זה מה שאתם יכולים לראות כאן. היטמפ, שאני יכול לדעת בזמן הסימולציה כמה המורה או הסתובב בתוך הכיתה, בתוך הסביבה הווירטואלית, יש אנשים שעומדים במקום, יש אנשים שפשוט מסתובבים כל הזמן. כל המידע הזה נאסף כל הזמן, כולל תנועות ידיים וראש. בנוסף לזה, יש לנו גם מעקב עיניים שאפשר לתת נתונים, אותו דבר כמו בהיטמפ, לאן הסתכלתי. יכול להיות שנתתי רק התייחסות לצד אחד של כיתה, יכול להיות שלא התייחסתי לאנשים אחרים, אפשר לדעת גם שמית, מבחינת האנשים הווירטואליים, כמה נתתי יחס לכל אחד. זה דבר נוסף. עכשיו עברנו למערכת של התמלול עצמה, שפה זה כבר משהו שהוא יותר דייב אין ברגע שיש לכם איזשהו קובץ של סאונד, אגב לא חייב בתוך ה-VR, הנושא הזה של הסימולציות אני חושב שהוא היה ברור, אני קצת מדבר מהר כי זמננו לא ארוך. אם אני לוקח קובץ סאונד, כל קובץ סאונד יכול להיות אגב גם שיחת זום עם וידאו, זה לא כל כך משנה. אפשר להיכנס לתוך העריכה ולערוך את כל התוכן, הכל כתוב כאן, ובזמן שאתם גם עושים פליי, אז אתם רואים שזה עובר גם על המילים, אז אתם יכולים לתקן אותם בהתאם אם יש תקלות. חשוב לציין שבינה מלאכותית כלשהי שתהיה, זה לא משנה באיזה מערכת תשתמשו, היא אף פעם לא 100%, אין דבר כזה. אם כי היום אנחנו עובדים על מצב של אזור ה-95%, שזה נחשב מאוד טוב. ישנה אפשרות לעשות חיפוש של ביטויים מדויקים, ואם נגיד אני ארשום נגיד מציאות, אופ, סליחה, מציאות, אז אני יכול לשלוף את כל המשפטים שנאמרה בהם המילה מציאות, או לא ביטוי מדויק, אלא כל המשפטים שקשורים במציאות, זה יכול להיות המציאויות, מציאות, המציאות, ממציאות וכולי, ואני מקבל את הכל, את כל הדברים. עכשיו, דברים נוספים שאפשר לעשות עם, עם מערכת התמלול זה לקבל בעצם ניתוח מלא של גרפים לגבי התוכן. אורך הקטע היה 36 דקות, הוא כמובן מפריד בין דוברים, כמה זמן, זה פודקאסט שדיברתי בו, אז אני זה שדיברתי 24 דקות, המנחה דיבר 5 דקות, יש לנו ספירת המילים המלאה וחלוקה ללקסיקליות ופונקציונליות, למי שזה רלוונטי לו כמובן בניתוח המילים, אפשר פה לפי דוברים לקבל את מספר המילים לפי הופעה, הכל כמובן גם בייצוא לאקסל, מי שרוצה להמשיך ב-SPSS, מהירות דיבור ממוצע, אני מדבר פה בפודקאסט ב-119 מילים לדקה, אני מעריך שכרגע אני מדבר קצת יותר. בנוסף למה שאנחנו רואים כאן, אני אשתף את החלק הבא, שהוא לדעתי לא פחות מעניין. שיתוף. אוקיי. פה בשיתוף שאני עושה לכם כרגע, אפשר, אתם יכולים לראות שכאן יש תקציר, אפשר לקבל את התקציר הזה, זה הכל, זה אוטומטי, זה בינה מלאכותית. אפשר לקבל את כל הטרנסקריפשן יחד עם דוברים או בלי דוברים, שאפשר לראות אותם. זה כמובן גם יוצא לכתוביות עם טיים קוד, כן, נעלם לנו. כן, צבי, אתה איתנו?
שומעים אותי עכשיו? כן, שומעים. אוקיי, ניתק אותנו משום מה, סליחה, מתנצל. אוקיי, התחלתי להגיד שאפשר לייצא את זה גם ל-SRT ו-VTT למי שצריך להצמיד את זה לסאונד בסאבטייטלס. והדבר המעניין זה למשל פודקאסט על הגששים, למי שאוהב ורוצה ניתוחים שהם קצת יותר איכותניים, דברים שאי אפשר להפיק מטקסט. הוא נותן באופן, מה שנקרא, תפתיע אותי כמו הכפתור בנטפליקס, הוא מנתח לכם את כל התוכן, אוקיי? שימוש במטאפורות, דימויים, הקשרים היסטוריים, מתי זה נכתב, ניתוחים רגשיים, איזה רגשות עלולים לעלות לקורא, כל מיני השוואות ודברים שהם סופר מעניינים. אגב, אפשר להוציא מפה גם מילות מפתח, גששים, הומור, שפה. אוקיי, על זה מדבר בעצם הטקסט. יש חלוקה של כל הטקסט לפי פרקים. מדובר בפודקאסט הזה, היסטוריה לגששים, דינמיקה בין חברי הלהקה. אגב, שוב, פה זה בינה מלאכותית, הכל אוטומטי לחלוטין. כל טקסט שזורקים עליו אפשר לדעת את הדברים האלה. זהו, נשאל לפי הזמן שלי 30 שניות לשאלות, אז שלכם, ותודה רבה על ההקשבה. קודם כל תודה, צבי. אני רוצה לשאול. בבקשה. כן, רציתי לשאול אותך, אני מבין שבעצם המוצרים שהצגת פה, הם באופן מיוחד מתאימים למחקר איכותני במקצועות כמו פסיכולוגיה וסוציולוגיה, זאת אומרת, ומקצועות אחרים שקשורים למדעי התנהגות. אתה יכול להשתמש לזה? אם כי אני יכול להגיד שבתמלול אפשר להשתמש להרבה מאוד דברים, אני מניח שהראש שלכם כבר עובד למה זה יכול להיות, גם פודקאסטרים משתמשים בזה, אנשים שעוסקים בווידאו צריכים כתוביות. לא, הבאתי פשוט דוגמה, כן, כן, בהחלט. יש לנו נגיד אנתרופולוגים שמאוד אוהבים את זה, כי הם מתמללים כמויות מטורפות של חומר, אני לא ראיתי דברים כאלה בחיים שלי, הם יכולים סתם ביום אחד לתמלל 120 שעות, אתם יכולים להבין לבד כמה זמן עבודה זה, זה חוסך המון זמן. אגב, זמן התמלול הוא פחות או יותר חצי מהזמן של, של התוכן, אז אם אתם רוצים לתמלל נגיד שעה, זה לוקח חצי שעה שמקבלים את הדברים, והנתונים כבר הכל בפנים. אז זה, אפשר גם לשלוח את הכל ביחד, ואז פשוט מחכים שעתיים והכל מוכן. זה חוסך המון זמן. לשאלתך, כן, משתמשים בזה בהחלט. גם בספרות, דרך אגב, משתמשים בזה המון. כן, עוד שאלות? אני רואה לא מעט שימושים שאפשר לחשוב סביב הנושא הזה, כמובן, כל הנושא של ניתוח תוכן, וגם הנושא של מה שראינו בחלק הראשון, זה כל העולמות הווירטואליים שאפשר גם שם. יש פה אולי איזשהו חיבור, כי אני רואה גם את דורית וגם ניצה הייתה קודם, של אולי שיפור הוראה ולמידה, זה גם עניין שיכול להיות. חשוב להוסיף בעניין הזה שכל הערכות כאן הן אובייקטיביות, כי לפעמים אנחנו נתקלים בערכות שהן סובייקטיביות, שהן תלויות אדם, ופה אפשר ממש לתת פרופילים לכל האנשים ולייצר סיטואציות, מצבים שהן לא תלויות אנשים, שזה כלי מאוד, מאוד חזק, אפשר ליצור ממש דיאלוג בתוך הכיתה עצמה. אני רואה שאיילה מרימה את היד, שאת איילה אני מכיר. היי, מה נשמע? מה קורה? בסדר גמור, תודה על ההרצאה, באמת מרתק. כל פעם הנושא הזה מתרחב בצורה מרשימה. אני רציתי לשאול לגבי הסימולציה שהצגת, כי אני יודעת באמת שמדובר הרבה פעמים על עלויות מאוד גבוהות, כשאנחנו צריכים ליצור את זה ממש מאפס. אז פה בעצם מדובר על כבר משהו שכאילו קיים, ואתם מציעים פשוט לשדרג אותו, כי כמו שאמרת, האבטרים והכל כבר קיים, ואז מצמצם את העלויות? כן, בהחלט. אני שמח גם על השאלה, כי אני בטוח שבסוף המחיר מטריד הרבה אנשים. המערכת עצמה היא בנויה כבר עם כל הפיצ'רים. מה שנקרא, תחשבו רגע על וויקס, הפיצ'רים קיימים. זה שאתם רוצים לשנות את הגרפיקה או את הייצוג של הדברים במקומות שונות, מקומות שונים, אם זה נגיד אבטר כזה או אחר, העלות של ההחלפה היא לא באמת גבוהה. המערכת כבר קיימת, ואז יכול להיות מצב שאתם פשוט עושים את ההתאמות שלכם,
לא יודע, בכמה אלפי שקלים בודדים, זה לא מגיע למאות או כאילו דברים כאלה, זה לא שם, אוקיי? אנחנו כבר במשך כמה שנים טובות, בשבע שנים האחרונות, כבר ייצרנו את כל הדברים, אתם צריכים לעשות את ההתאמות שמתאימות לכם, once זה אצלכם, זה מה שנקרא, אנחנו לא עושים גן סגור, מחר אתם רוצים להחליף את הסימולציה בתוך הכיתה, וכבר בנית כיתה, את יכולה לשנות אותה בלחיצת כפתור, את לא צריכה אותי בשביל עוד סימולציות, זה ממש שלכם. מעולה, תודה. כיף. טוב, תודה רבה. יש לי שאלה. כן, בטח. קודם כל, צבי, תודה רבה, זה היה נורא מעניין. כיף. אני קרן מאוניברסיטת אריאל. לגבי הטכנולוגיית VR, איזה ניסיון יש לכם עם מוסדות אקדמיים? אותנו זה מאוד מעניין בקורסי אנטומיה. אנחנו רואים את הערך המוסף ללמוד את העולם הזה דרך משקפי VR. האם יש לכם ניסיון? ואם כן, אז אתה יכול לפרט קצת יותר. כן, בהחלט. יש האמת הרבה גם מוסדות אקדמיים שעובדים איתנו, זה יכול להיות אוניברסיטת חיפה בתחום השיקום שעובדים איתנו, דוד ילין בתחום ההוראה, שכבר לפני 5 שנים האמת היו בין הראשונים, צריך לפרגן להם על זה. שטבלו את הרגל הראשונים במים. יש את מכללת לב שיש להם שם מרכז של 8 עמדות לדעתי, שהן פעילות שם כל הזמן, ויש עוד מקומות נוספים, זה עכשיו נגיד עם בר אילן, אנחנו עושים איתם גם גרנטים וגם מחקרים, יש את קפלן שעושים איתנו מחקרים, רופאות שיניים פרטיות, שמשתמשות בזמן טיפולים ב-VR, יש איזה ממש מלא שימושים. כאילו, אני יכול כרגע לפרוט לך לפחות איזה 20-30 פרויקטים, אבל בגדול, בכל תחום ספציפי, צריך רגע לגעת בנקודה של למה VR ומה זה עושה. זאת אומרת, יכול להיות שאנשים באים ואומרים, VR, ואז בסוף אנחנו מגיעים לזה שזה כנראה לא עושה את האפקט הנכון, אז צריך איזו שיחה כזאת קצרה כדי להבין למה זה. יכול להיות שנגיד כן, יכול להיות שנגיד זה נחמד, אבל אפשר לעשות את זה גם ביוטיוב. צריך לראות שזה באמת עושה את ההשפעה הנכונה. תודה. בכיף. תודה. אוקיי, תודה רבה. אז נעבור לאבי לוי. כן, יציג בעצם את H5P והשימושים. אז בוקר טוב לכולם. שמח להיות פה, להשתתף במפגש. אני ככה וקצת ידייק את זה, H5P אני בטוח שכולכם מכירים, לא כלי חדש, אני לא מביא את הבשורה. מה שאני בא לעשות זה היום להציף נושא מסוים שקשור ב-H5P, במנגיונים שכבר יש לכם, אתם מחזיקים אורכם כל אוניברסיטה המכללה שמשתמשת במודל, אז נתחיל. טוב. אז בעצם, כמו שנאמר, יצירת תוכן אינטראקטיבי בעזרת H5P ובבנק התכנים של מודל. זה העניין שאני רוצה ככה לעלות ולהציף מחדש. אז מי שלא מכיר, אני אבי לוי, CTO בסיסביינד. סיסביינד היא בעצם הפרימיום פרטנר של מודל היחיד בישראל. ובין הבודדים שהם פרימיום פרטנר של מודל. זה חלק מהדברים שאני עושה גם בקהילה של מודל וגם באופן כללי. מה זה בעצם מאגר התכנים של מודל? מי שעוד לא הספיק להכיר, אז בעצם הוא נוצר, מאגר התכנים נוצר כבר במודל 3.9. מה שעשה מאגר התכנים, כמו שהוא נשמע, השם שלו, המטרה שלו הייתה להחזיק, לתת למורה לייצר תוכן, לייצר, לערוך ולאחסן את כל התכנים שלו בתוך המודל, שזה מערכת ה-LMS, ולצרוך אותם או להנגיש אותם אפילו, לא בהכרח הוא זה שיצרוך אותם, בקורסים שונים. התכנים נשמרים כקבצים. בסופו של דבר כל תוכן שאנחנו מייצרים במאגר התכנים במודל נשמר כקובץ, ולכן מודל אמרו, אוקיי, בואו נשתמש ב-H5P, שבעצם H5P הוא איזשהו קובץ חיצוני שנוצר, של תוכן, שניתן להריץ אותו בקלות על סביבת ווב, על סביבת בראוזר, דפדפן.
ובעצם זה הפלאג היחיד כרגע, זה התוכן היחיד שבנק התכנים היום יודע לייצר במודל, זה פעילויות מסוג H5P. ניתן להרחיב במודל את סוגי התכנים שאפשר להחזיק בקונטנט בנק, בתוך המאגר התכנים, אבל זה בעצם דורש איזשהו, או שהקהילה תוציא תוסף כזה, או שאתם תפתחו בעצמכם, תעזרו בחברה שתפתח עבורכם, ופה יש לינק בעצם לכל הפלאגינים שהיום יש, שניים, בסדר? אבל הלינק שימושי, כי ככל שהזמן יחלוף, יהיו יותר ויותר סוגי תכנים שניתן להשתמש בבנק התכנים של מודל. אז מאגר התכנים מאפשר לנו שיתוף, חיפוש וארגון התכנים עבור יוצרי תוכן. אז אם כרגע אנחנו יודעים ש-H5P הוא הכלי, בסדר? אז מה עושה H5P? כמו שאמרתי, אני יכול לייצר תוכן לימודי אינטראקטיבי ממש בקלות, אני לא צריך להיות מומחה עריכת וידאו, אני לא צריך כלים מיוחדים, אני לא צריך לקנות שירותים מבחוץ כדי לדעת לעצור וידאו ואז להוסיף שאלה ואיך אני מוציא את התשובות, את כל זה H5P מנגיש בצורה מאוד נוחה בעזרת דפדפן, טכנולוגיה שאנחנו משתמשים בה לצרוך תוכן, בעצם מודל גם היא טכנולוגיית ווב, ולכן קל לנו לייצר תכנים שמתאימים כבר למערכת LMS שאיתה אנחנו עובדים. במודל ניתן להשתמש ב-H5P בשני אופנים בעצם. אחד, התוסף שפותח במקור על ידי חברת S5P עבור מודל, וזה פעילות, זה נקרא מוד HVP, בעצם זה סוג של פעילות, H5P, תוסף צד שלישי. מגרסה 3.9, כמו שהזכרתי מקודם, נכנס הקונטנט בנק, והוא בעצמו, בעצם מודל לקחו, הרימו את הכפפה, פיתחו בעצמם את היכולת לייצר תכנים של H5P, H5P, בתוך המודל, דרך מאגר התכנים. זה קצת שינה את הצורה שבה אנחנו רגילים לעבוד היום, שבו אנחנו בעצם קודם כל נכנסים לקורס שלנו, מפעילים עריכה ואז מייצרים תוכן, אלא זה אומר קודם כל בוא ניצור תוכן, נייצר אותו, נקטלג אותו, ואז בעצם נוכל להשתמש בו במקומות שונים במודל. וזה גם, זה קיבל את השם מאגר התכנים ולא עוד פעילות. H5P, מי שלא מכיר, מאפשר לייצר המון סוגים של תכנים אינטראקטיביים. אם זה לקחת סרטון וידאו פשוט שצילמנו שיש ביוטיוב או בכל ריסורס אחר שקובץ או URL ולהפוך אותו לאינטראקטיבי, לעצור אותו, לשאול עליו שאלות, להוסיף עליו אנוטציות, והמשתמשים צריכים בעצם, התלמידים או מי שיצרוך את הפעילות בעצם צריך להגיב לזה, ואנחנו יכולים גם לתת לזה ניקוד ולגרום לוידאו להתקדם בהתאם. לייצר מצגת, בעצם היום אין לנו את האפשרות לייצג בקלות מצגת בווב, אנחנו צריכים לעלות פאורפוינט והתלמיד צריך להוריד את הפאורפוינט, או לייצר לינק החוצה על איזשהו סלייד שואו, ואני לא יכול בעצם לקבל פידבק מתוך המצגת, מה התלמיד עשה, איך הוא התקדם איתה. שאלונים, יש עוד המון, יש פה את הלינקים, אני אשתף בסוף המצגת תעלה ותוכלו להשתמש בה והלינקים יהיו פעילים, אני לא רוצה לקפוץ, פשוט זמן קצר מאוד. מה הבעיה בעצם, אם אנחנו מדברים, היום מודל נמצא בגרסה 4.3, והזכרתי מקודם ב-3.9, למה אנחנו מציפים את זה שוב, למה אנחנו בכלל מדברים על פיצ'ר כל כך ישן, כי המון זמן הייתה פה עבודה של הקהילה, בעיקר של נדב, בסדר? בואו נקרא לזה ככה, נדב קבלירצ'יק, מי שאני בטוח שרובכם מכירים, שהוא בעצם גייר כל פעם שיצא גרסה של מוד HVP, הוא דאג לגייר אותה ולגרום לזה שהיא תתמוך ב-RTL, ובעצם בגלל זה אף אחד לא השתמש בתוך ה-content bank, כי מודל לא דאגו לתמיכה בעברית, או בכתיבה יותר נכון. ב-RTL. לפני מספר חודשים החלטנו שבאמת הקונטנט בנק יש לו יתרונות מאשר פעילות בודדת, גם הגיעו אלינו לקוחות שביקשו כל פעם איך אני לוקח את אותו תוכן שיצרתי ומשכפל אותו, משתף אותו בקלות או מעדכן אותו בקלות,
אז הבנו שהפתרון בעצם כבר נמצא, קיים, זה ה-content bank, אז פשוט לקחנו ויצרנו תוסף מקביל למה שמודל פיתחו כדי לתמוך ב-content bank, זה בעצם ספרייה של H5P עם התמיכה ב-RTL, היא לא מושלמת, אנחנו נשמח לקבל פידבקים, אבל היא חופשייה לשימוש, בעצם יש פה את הלינק, אתם יכולים להוריד אותה ולהתקין אותה אצלכם במודל, ובעצם מה שיקרה בעצם באותו רגע גם ה-content bank ייצור תכנים שתומכים ב-RTL. הזכרתי H5P, בעזרת ה-content bank ניתן לשתף איתו תכנים, זאת אומרת אני לא צריך לייצר תוכן פעמיים, ואם אני רוצה ברגע נתון להחליט שאני רוצה לעדכן תוכן בקורס אחד, אמנם הוא הגיע מקורס אחר ואני משתף אותו בהמון קורסים שלי, אבל בקורס מאוד ספציפי אני מחליט שנייה לנתק, יש גם את האפשרות הזאת, אנחנו מיד נדגים. ולאחרונה גם פורסם גם במודל אקדמי וגם במודל מות האחרון שימוש בג'נרייטיב AI טולס כדי לייצר תכנים בתוך H5P בקלות. יותר אסיסטנט, הוא לא מייצר את כל התוכן לבד, אבל הוא עוזר לכם להפוך את התוכן שלכם לאינטראקטיבי. אז נקפוץ להדגמה מהירה. אני מחובר כרגע בסביבה מקומית בתור מורה שמלמד בשני קורסים. בקורס אחד אני בעצם עוד לא עשיתי כלום, אבל הקמתי מבעוד מועד בתוך מאגר התכנים שלי. כולם רואים, נכון? את העמוד אל... שתף את כל המסך, לא חלון ספציפי. כן, כן, רואים. אז בתוך מאגר התכנים שלי, בעצם קיימים כבר פה שני תכנים, זה מאגר התכנים בקורס. אני יכול בהוספה להחליט ליצור מאגר תוכן חדש, או לכאורה להעלות קובץ מוכן, שזה מה שעשיתי פה, בעצם הורדתי תכנים, אני לא פדגוג, אני יותר טכנולוג, אבל אז הורדתי תכנים מוכנים. כשאני ארצה לראות, פה יש פה אינטראקטיב וידאו ופה יש מצגת, אני יכול ללחוץ ולראות בעצם את התוכן, זה סרטון קובץ וקופץ פה כל פעם איזשהו תוכן שגורם לי להיות פעיל על הוידאו, אתם רואים הוידאו נעצר, תכף תקפוץ פה שאלה, שעוצר את הוידאו, שואל אותי שאלות, אני כרגע בכוונה מציג לכם את זה בלי התמיכה בכיווניות, ובעצם אני עונה, מקבל פידבק וממשיכים. זה צורה אחת של תוכן, פה אני בעצם עוד לא משתמש בה, אני רק יוצר אותה, ואני יכול גם לבצע עריכה. אז פה אלו קבצים בכמה פורמטים, אפשר לייצר פה, לתת איזשהו שם ליד כל קובץ, אם זה ב-MP4, WebM, אפשר להוסיף פה תמלולים, אפשר באמת כמות היכולות שמקבלים בכלי וובי שלא עולה לנו כסף, זה מדהים. אני מכיר את זה פשוט מעולמות יצירת התוכן קודמים, היינו צריכים להוציא את זה לאיש מדיה, שיש לו כל מיני כלים מיוחדים כדי להוסיף את היכולות האלה, ופה אנחנו מקבלים אדיטור שרואה את הקבצי וידאו שהעליתי ומאפשר לי בכל נקודה בזמן להחליט להוסיף פה שאלה, מולטיפל צ'ויס, נפתח פה, אני יכול להחליף עם כל האפשרויות, האם זה יהיה בפוסטר, זה יהיה רק כפתור, מה אני רוצה לעשות. אני לא רוצה כרגע באמת לעשות פה שינויים, אבל אני יכול לבצע פה שינויים, לתת את כל ההגדרות שלי, ובסיום לשמור. אחרי שיצרתי את התוכן, אז שוב אני אחזור למאגר התכנים, יש לי פה שני תכנים שיצרתי מבעוד מועד, אבל אני מלמד בקורס אחר, ושם אני גם יצרתי תוכן, ואולי אני רוצה להביא אותו משם. אז בעצם אתם רואים שיש לכם בקלות, בלי צורך לבצע גיבוי, שחזור, יבוא, כלים מיוחדים ממש בתוך הליבה של מודל, את היכולת לגשת לתכנים שלכם בכל הקורסים שאתם בעצם מלמדים, ולא בהכרח כמו שאתם יצרתם. יש לי פה דוגמה לקורס,
שבו אני מורה שותף, זה הטסט קורס הזה, הוקם מבעוד מועד, ופה יש מורה נוסף שהוא יצר פעילות, ואני רוצה להשתמש בתכנים, אז היום, איך, עד עכשיו הצגתי רק יצירה, עכשיו אני רוצה להשתמש בתוכן, איך אני בעצם אוסיף פעילות כזאת לתוך הקורס שלי, אז בהוספת פעילות אני יכול לבחור H5P, ויש לי אפשרות להעלות קובץ, הקובץ הזה אחרי שאני אעלה אותו בעצם ייכנס לבנק התכנים, או בעצם שימו לב, בנק התכנים מופיע כמו פייל רפוזיטורי לכל דבר במודל. זאת אומרת, כל פעם שאני יכול, רוצה לבחור קובץ, אז הוא מופיע לי פה כקונטנט בנק, ואני רואה, אני נמצא כרגע ברמת הקורס הזה, טסט קורס, אבל אני לא רואה פה את התוכן שרציתי, יצרתי אינטראקטיב וידאו. אז אני אבצע פה חיפוש. ואופ, קופץ לי האינטראקטיב וידאו בכלל מקורס אחר שנמצא בו, ועכשיו אני יכול לשבץ את זה. שימו לב, מה שמופיע פה, שלא היה לנו עד היום, זה האם אני רוצה רק ליצור קישור לאותו קובץ, שנמצא בקורס אחר, או ממש לייצר העתק של אותו תוכן, ובעצם ליצור העתקים נפרדים, ואני יכול לערוך אותו בלי להשפיע אחד על השני. מה היתרון, אני בכלל אקח פה יצירת קישור לקובץ, זה שבעצם, שנייה, אתם נציג, אז הנה נוצרה פעילות, וככה בעצם נראה הצעד של התלמידים שצורכים את התוכן. למה בחרתי דווקא בקישור? קישור, עכשיו אני ארצה לעדכן, יש לי, יצרתי את אותו תוכן, נניח ביותר משני קורסים, יצרתי אותו בעשרות קורסים שאני מלמד או כבר, אני רוצה להפיץ תוכן בתוך המערכת שלי, בתוך הארגון. איך אני יכול להפיץ תוכן ולעדכן אותו ולנהל אותו? אז אני בעצם יכול שוב פעם לגשת לעריכה, אבל הפעם של מאגר התכנים, אני אגש בעצם למקום שבו הוא נמצא, אני מבצע עריכה, גם לא הייתי חייב מפה, יחדתי מכל מקום שיש לי גישה למאגר התכנים, ופה נוסיף לו טקסט חדש, אוקיי. נשמור את זה. ובעצם אם נסתכל בתוכן גם בקורס בנק תכנים, אני עכשיו אלך לחזרה לקורס שלי. אז בעצם אני אוסיף פה את אותה פעילות בקורס אחר. אז אנחנו רואים פה את העריכה החדשה, וזה בקורס שנקרא קורס בנק תכני, אבל אותו עריכה תהיה גם בטסט קורס, כי בעצם יצרתי שיתוף לתוכן, ואין לי צורך בעצם לרוץ אחרי כל הקורסים שלי ולעדכן את אותו התוכן, כי בעצם הנה, אנחנו רואים שהוא יתעדכן. יש פה לא מעט שאלות, אפיס. אוקיי, אז די סיימתי, היכולת חיפוש הודגמה, היכולת עריכה,
בעצם התפיסה היא שונה בזה שאנחנו קודם כל אני איתכם. אז אנחנו קודם כל עורכים, יוצרים את התוכן, ואז בעצם משתמשים בו בתוך המודל. שאלות, כן. אז אפשר להקריא את השאלות, האם הפלאגין והגרסה שבליבה יכולים לחיות זה לצד זה? בוודאי. אז הם חיות זו לצד זו, רק שצריך לבחור במה משתמשים. זאת אומרת, אי אפשר להשתמש בהם במקביל. המנהל מערכת צריך לחיות, להחליט עם מה המשנה שאנחנו מדברים על, איזה, על הצד שלישי או על... אני אחדד את השאלה, זה בעצם ממה שנדב פיתח. אז סליחה, פה אין צורך בבחירה, יש צורך לבחור במה משתמשים, זה כבר ברמת המורה, אין בעיה שנחיו זו לצד זו, ויש אפילו תוספים שיודעים לעשות מיגרציה מהצד שלישי לקונטנט בנק. אפשר רגע להתייחס לנקודה הזאת, אבי? כן. אני שוב, אני בגישת נדב קבלרצ'יק, שאומר תשתמשו בשחור, נקרא לזה השחור, אין מול הכחול, בסדר? כן, כן. היו כל מיני סוגיות סביב הנושא של, של, של סינכרון ציונים, של כל מיני דברים, ונדב ימליץ בשחור, ואנחנו אכן עובדים עם השחור. תקופה מסוימת ניסינו לעבוד ביחד, המרצים משתגעים, הם לא יודעים במה להשתמש, אז ההמלצה היא לחבות אחד מהם, אז לא... לא אידיאלי, אין ספק, זה מבלבל מאוד כשיש לך שניים שעושים את אותו דבר. והשאלה שלי, האם ניתן בקונסטלציה מסוימת, גם היו לנו קשיים במעברים בין הכחול לשחור, כלומר כאשר הם יצרו תכנים מסוימים בכחול, היה קושי לעבור לשחור. אתה יכול להגיד על זה כמה מילים אם רוצים לעשות נקודת חיתוך? כן, אם רוצים לעשות רולבק, זה מה שאתה מתכוון, אם אני רוצה לחזור כן. אחורה, עברתי לכחול ורוצה לחזור לשחור, כן. כמו שאני מכיר, זה פחות טריוויאלי, מה שצריך לעשות במקרים האלה זה פשוט לאפשר, יש ב-H5P אפשרות לעשות ריוז, הם קוראים לזה, זה בעצם להוריד את הקובץ. אז אתה בעצם מקבל פורמט שהוא מנותק, זה כמו שאני העליתי פה את התוכן, בעצם הורדתי מהאתר של H5P, תכנים לדוגמה, והעליתי אותם כקובץ נקי, זה לא מודל, לא צד, לא הצד של השחור ולא הצד הכחול, זה בעצם הפורמט הנקי של H5P, ברגע שאתה מוציא אותו ועושה לו דאונלוד, אתה בעצם מחזיק בקובץ שיכול להיטען בצורה חלקה גם פה וגם פה, בסדר? ולכן זה הדרך, יחדה אין כלי שעושה את זה אוטומטי או בבאץ', זה כן, לחזור אחורה זה קצת יותר מורכב וזה מאוד ידני. ועוד שאלה שאנחנו רואים פה, האם יש דרך להפיק דוחות במודל? כל הקורסים שיש בהם רכיב H5P, והאם אפשר לעשות פילוח לפי פעילויות? אז השאלה אם זה כבר, נניח שאתם שואלים האם זה כבר מופיע בקסטום ריפורט, קסטום קורס ריפורטס, לא זוכר שראיתי את זה, אבל כן, הוא מופיע כרכיב פעילות, הוא נושא ציון. אני אחדד רגע את השאלה, אוקיי? אוקיי. אני מעבירה הרבה סדנאות של H5P. אני מחבבת את הכלי הזה, למרות שיש לו כל מיני דברים שמאתגרים אותנו. אבל אני רוצה היום, שנה אחרי שהעברתי סדנאות, לראות מי עושה שימוש, כמה שימוש יש בזה. והייתי רוצה עכשיו להפיק דוח שאומר כמה קורסים משלבים פעילויות מהסוג של H5P. זה קל. זה לא הסקופ של ה... זה, אבל כל פעילות במודל, אני רק אגיד, יש לה את האפשרות הזאת דרך מודל, להסתכל בכמה קורסים משתמשים באותו סוג פעילות. גם לכחול וגם לשחור, אם נשאר בטרמינולוגיה של הצבעים, זאת אומרת, גם לליבה וגם לצד השלישי. יש פה דברים שעוד, אני חושב שבאופן כללי, מפידבקים מלקוחות עוד אפשר לשפר, בשני התוספים, אחד פשוט נדב היה על זה וכל הזמן תחזק אותו, זה השחור, שבעצם נכון, היינו רוצים לקבל לא רק בסוף הפעילות של H5P, אלא ongoing, גם מי שעושה חצי עבודה, אני כבר רוצה לקבל מה הוא עשה, ולא חכות לסבמיט בסוף כדי לקבל את כל ה-XAPI, בסוף זה עובד היתרונות פה שגם זה מאוד מתקדם, בניגוד לסקורמים וכאלה, זה כבר עבר ל-XAPI, זה עבר לפורמטים מאוד מתקדמים של מעקב אחר למידה,
אז יש פיתוחים, ושוב פעם, בגלל שזה מודל נתנו פה את היכולת לפתח, זה שעשינו RTL לא נגענו בליבה, פשוט פיתחנו פלאגים מקביל לשימוש בספריות H5P עם RTL, זאת אומרת זה ממש על פי מה שנדב עשה בתוסף שלו, הלכנו ומימשנו את זה לתוך תוסף אחר שמאפשר לנו להשתמש בזה בליבה. אנחנו נורא קצרים בזמן. ולהגדיל את זה שוב פעם, זה לפי דרישה ולפי צורך, אבל זה אותו דבר, אין הבדל בין השחור לכחול. מה שאני מנסה להגיד פה, ה-H5P הוא כלי מדהים באמת, כי הוא מנגיש לנו בתוך הווב יכולות שהיינו צריכים להחזיק כלים חיצוניים כדי לבצע את זה באופן עצמאי, או להפוך את זה להיות ווביו, או לא יכלנו בכלל, היינו צריכים להביא תוכנות שיתמכו בנו, או להתקין אצל היוזרים, והיכולת בעצם לנהל מאגר, מאגר, לשתף אותו, להחליט מתי, להדכן, להתקן באופן פשוט את כל התוכן, בלי לרוץ אחר איפה השתמשתי. כל שאר הכלים כמו ציונים וכן הלאה, סיים סיים, אין הבדל בין השחור לכחול, לוורוד, הם נותנים את אותם אפשרויות. יש עוד כמה שאלות בצ'אט, אם תוכל, אנחנו נמשיך הלאה, ואם אבי תוכל לענות להם ולהגיד את עצמו לכולם, זה שאלות 2-3 קצרות יחסית, אז אפשר בקצרה. נעבור ענת, תודה אבי. תודה לכם. אנחנו אבי מסיזמן והפעילות שלנו איתם, השותפות שלנו איתם היא ארוכת שנים, אז אנחנו גם יש לנו, יהיו לנו עוד ימים ועוד מפגשים עם סיזביינד, כך ש... נחקור את הנושאים האלה גם של מודל וגם של מודל בשילוב תכנים לעומק. אז תודה רבה. טוב, תודה. אז יש לנו עוד קבוצה בעצם של טכנולוגיות למידה, יש לנו קצת שינוי, Beyond Virtual Run Soroka שצריך להיות כאן היום מבצר לנולוגיה, זה לא הגיע, אנחנו נעשה מפגש אחר שהוא יתכתב בו. אז... קצרים בזמן, נעבור לקוד באשינג, יוסי ריפולד. מעולה. אז רק אני אתן שנייה לפבלו להציג את עצמו, הוא גם ידבר טיפה על צ'קמרקס, ואז אני אקח את המיקרופון ונדבר קצת על קוד באשינג. פבלו? בוקר טוב לכולם, אני פבלו גוט, מנהל הפעילות של העסקית של צ'קמרקס בישראל. אני אגיד כמה מילים על צ'קמרקס, ברשותכם, כדי להכניס את כולנו לקונטקסט. אנחנו חברת סייבר שפועלת בעולם האפליקיישן סקיוריטי, להבטיח את הקוד שמפתחים כותבים בארגונים, בממשלות, בארגונים ביטחוניים. אנחנו עושים את זה בצורה אוטומטית, זאת אומרת, התוכנה שלנו יודעת לסרוק את הקוד של המפתחים, למצוא vulnerabilities ולהמליץ על דרכים לתיקון. כשאנחנו מדברים על קוד, היום בעולם המשוכלל של קלאוד וקוברנטיס וסביבות של serverless, אני לא יודע אם זה אומר הרבה לאנשים כאן, אבל בגדול הנושא הוא מאוד מורכב ודורש ידע בתחומים נרחבים בעולם האפליקיישן סקיוריטי, החל מסריקת קוד מקור, סריקה של חבילות קוד פתוח, infrastructure as code, API security, supply chain, וכן הלאה וכן הלאה. כל הדברים הללו מכוסים אצלנו בפלטפורמה שיושבת בענן, ויש לנו גם פתרונות on-prem. לצד הפלטפורמה הזאת, יש לנו פלטפורמה של learning, שיוסי ירחיב עליה כרגע, שאותה אנו רוצים להציע ביחד עם איטל, לאוניברסיטאות, לחוגים של מדעי המחשב, כדי שמפתחים או כאלה שלומדים בקורסים של לוקחים קורסים של מדעי המחשב ידעו מה זה פיתוח מאובטח, ידעו איך לכתוב קוד בצורה מאובטחת, hopefully כשהם יצאו לשוק לעבודה אז יהיה להם עוד משהו שהם יודעים להגיד שהם מומחים בו, ואפשר לשלב את זה כמובן בסילבוס של קורסים בנושא סייבר סקיוריטי, במידה ויש כאלה. אנחנו כמובן פתוחים לשאלות, ככל שתרצו, אז אנחנו כאן בשבילכם. תודה. תודה פעם, אז מעולה, אז נצור שנייה את השיתוף מסך, ואני אעשה שיתוף, אני...
אז ככה, אז אנחנו בעצם, תגידו לי שאתם יכולים לראות בעצם את המסך של קודש, ואני מעולה. אז אני אדלג רגע קצת על צ'קמרקס, אני אצלול ממש לפרטים, ונדבר טיפה על מה זה בעצם המערכת ללמידה עבור מפתחים, ולמה זה כל כך חשוב. אז בעצם היום אין טכנולוגיה שעוזרת למנוע פרצות אבטחה, יש בעצם לקנות חברות או שירותים ספציפיים, אבל בעצם מה שאנחנו מבינים היום ולמדנו את זה בשנים האחרונות, שכל הנושא של פרצות אבטחה, הכל יושב בעצם במוח של המפתח. זאת אומרת שאם אנחנו היינו יודעים ללמד את המפתחים לכתוב קוד שהוא במקור כבר secure, לא היינו בעצם מגיעים למצבים של פרצות אבטחה, או הרבה פחות. למה זה כל כך חשוב? אם אנחנו מדברים על נושא הקוד ועל נושא האפליקציות, היום אפליקציות מקיפות אותנו ב-360 מעלות בחיים שלנו, אני לא חושב שמישהו יכול היום לנסוע אפילו באוטובוס בלי אפליקציה, כל דבר שאנחנו עושים היום כרוך באפליקציה כזו או אחרת, קופות חולים, הזמנות, מסעדות, הכל, ובעצם הקוד מקיף אותנו מכל כיוון אפשרי. ובניגוד לשנים קודמות, אם אני מנהל מוצר 15 שנים בתחום בחברות הייטק, אני זוכר שלפני 15 שנים בעצם כשחברה הייתה רוצה להפיץ איזושהי גרסה, הייתה עושה את זה פעם בשנה, הייתם שומעים על מייקרוסופט 95, מייקרוסופט 96, Windows כאילו 95 וכו'. היום אין דבר כזה. היום אנחנו מדברים על עולם שהוא הרבה יותר אג'ילי, אם אנחנו מדברים על המתודולוגיה של software development, על פיתוח תוכנה, חברות כמו AWS, Amazon, חברות כמו פייסבוק, משחררות, תקשיבו טוב, לפעמים גם 2000 או מעל גרסאות בשעה. מה זה אומר? זה אומר שכל הזמן נדחף קוד בעצם לפרודקשן, ליצור, כמו שאנחנו קוראים לזה, ובעצם השוק מתמלא בפרצות אבטחה. עכשיו, אנחנו כל הזמן שומעים את המילים האלה, סייבר סקיוריטי, אנחנו כל הזמן שומעים התקפות סייבר סקיוריטי, ובעצם אנחנו מבינים שהדבר הזה הוא מאוד מאוד אמיתי, ומה שגרם לו, מה שגרם בעצם לדבר הזה לקרות, זה שהיום הדרך שבה מפיצים קוד, יושבים בעצם מפתחים, כותבים קוד, הדבר הזה הפך להיות הרבה הרבה יותר מהיר מפעם. זאת אומרת, המפתחים צריכים לעמוד בלוחות זמנים שלא היו קיימים פעם. אם גרסה הייתה יוצאת פעם בשנה, אז אין בעיה, היו עושים בדיקה של 3 חודשים, לוודא שאין פרצות אבטחה. אין את הדבר הזה יותר. אם יש למפתחים 30 דקות, הם אומרים תודה, הם צריכים להפיץ, מי שמכיר קצת CI/CD, הם בעצם לוחצים על כפתור, הקוד שלהם נשלח מיד לגרסה המקורית בעצם בפרודקשן, וזהו. ובעצם מה שקורה, אנחנו חשופים להמון פרצות אבטחה. אז אם אנחנו מסתכלים טיפה על המספרים, וזה כאילו קצת מטורף, אבל היום יש 28 מיליון מפתחים בעולם, זה מספר שהוא קצת לא נתפס, אבל זה המספר, ובעצם 79% מהקוד יוצא עם vulnerabilities, וגם 80, כמעט 80% מהמפתחים אומרים שכן, הם יודעים, הסופטוור development life cycle הוא סופר מהיר, הם לא מצליחים לעמוד בו, והם צריכים טיפה להוריד את המהירות כדי שהסקיוריטי בעצם יהיה הרבה יותר טוב. וגם מה שאנחנו שומעים, ש-26% מהמפתחים אומרים שהם מכירים מספיק טוב את הסקיוריטי. למה זה בעצם כל כך חשוב? אני רק רוצה להראות לכם שהדבר הזה אמיתי. Cyber Security Israel, יש בעולם מקומות שיושבים עשרות ומאות אנשים ומחפשים פרצות אבטחה כדי לפרוץ לבנקים ולחברות ממשלתיות ולארגונים כמו הצבא, ובעצם אנחנו מבינים שהפתרון לכל הדבר הזה זה ללמד את המפתחים לכתוב קוד שהוא מספיק בטוח על מנת להופיץ אותו לעולם. אז איך אנחנו עושים את זה? בעצם אנחנו אומרים, כל ה-software development life cycle הזה, אם אנחנו נדע בתוך הדבר האינסופי הזה, ללמד בצד שמאל, מה שאנחנו קוראים לו shifting left, ללמד בצד שמאל, לפני שהדבר הזה עובר לפרודקשן, תחשבו שבעצם אם אנחנו מסתכלים על
על ארגון כמו פייסבוק, אם היינו מצליחים למצוא את הדרך למנוע פרצות אבטחה, זמן דאונטיים של פייסבוק נמדד במיליונים פר שנייה, מיליונים של דולרים פר שנייה. אם אנחנו היינו מצליחים למנוע את הדבר הזה, היינו חוסכים המון כסף. אז מה זה קוד בשינג? אז קוד בשינג זה בעצם טריינינג פלטפורם, לרנינג אקספיריינס פלטפורם, שבעצם מלמד את המפתחים איך לכתוב קוד בצורה הכי הכי פשוטה, הכי בטוחה. אנחנו לא מתיימרים ללמד אותם לכתוב את הקוד, אנחנו מלמדים אותם בעצם איך להימנע מפרצות אבטחה. אם אנחנו טיפה צוללים לפרטים, צ'קמרקס קיימת 18 שנה. בעצם מה שהיא עושה, 18 שנה היא אוספת את כל המידע על פרצות אבטחה ובונה את הכלים המתאימים על מנת למנוע אותם. ואנחנו אומרים, אוקיי, יש לנו כבר את הידע הזה, בואו פשוט ניקח את היכולת הזו וננגיש אותה עבור מפתחים. זאת אומרת, מפתחים של חברות, ויש לנו בעצם את המפתחים של חברות הענק הגדולות ביותר בשוק, אם זה אפל ואם זה טסלה ואם זה נאסה ואם זה דיסני, המפתחים שבעצם מקבלים מאיתנו את היכולת ללמוד איך להימנע מפרצות אבטחה. אז בעצם מה שאנחנו שומעים, אנחנו שומעים שזו מערכת שמלמדת לכתוב קוד, והיא נותנת את היכולת להתיישב בעצם על איזשהו path, מה שאנחנו קוראים לו נתיב בקריירה של המפתחים, על מנת להפוך להיות מפתחי קוד טובים יותר בצורה מבחינת מפתיחות. מה זה אומר? זה אומר היום יש לנו אינסוף סוגי מפתחים נקרא להם, יש מפתחים שכותבים אך ורק עבור הפרונט-אנד, יש כאלה שכותבים אך ורק עבור דאטאבייסים שהם בק-אנד, יש כאלה שבעצם כותבים קוד עבור מה שנקרא DevOps, ה-Developer Operations, ובעצם אנחנו באים ומנגישים יכולת לקחת מפתח וללמד אותו, לשים אותו על איזשהו נתיב שיכול לקחת גם שנה או שנתיים, וללמד אותו בצורה מאוד מאוד מדויקת איך לכתוב קוד בטוח. עכשיו, אנחנו בתחום הזה הרבה שנים, ובעצם מה שעשינו, עשינו איזשהו מחקר שוק להבין, אוקיי, מי אלה המפתחים האלה? מה החוזקות שלהם? מה החולשות? איפה להתמקד? ומה שאנחנו מבינים, אנחנו, זה די קל לסגמנט את זה. מפתחים הם בעצם בדרך כלל אנשים בגיל מאוד מאוד צעיר, בין 25 ל-35, אנשים שעובדים בפיתוח. אני לא מדבר דווקא על מנהלי קבוצות או על טים לידס, אני מדבר ממש על אנשים שיושבים וכותבים קוד, בדרך כלל בין 25 ל-35, נשיקה לגיל 40, אבל לא מעבר, הם בדרך כלל אלה שכותבים את הקוד. ואז מה שאנחנו אומרים, אוקיי, זה אנשים שמבלים כמעט 10 או 11 או 12 שעות מול המסך, איך אנחנו גורמים להם בעצם לרצות לקחת שיעורים, שבעצם זו יכולת שהם צריכים עכשיו להרחיב וללמוד. איך אנחנו גורמים להם לא רק לעבוד 12 שעות, אלא גם לשבת וללמוד, לכתוב קוד בטוח יותר. אז מה שעשינו, בעצם בנינו מערכת שהיא מאוד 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 אינטראקטיבית. אני אעשה איזשהו דמו מיד ואני אראה לכם. אבל אנחנו שומעים בעצם מהמפתחים שהם עושים קונסמפשן להרבה מאוד תוכן. הם יושבים ביודמי, הם יושבים בלא מעט מקומות שבהם הם לוקחים קורסים. והדרך שבה קוד בשינג מנגישה את התוכן היא שונה, וזו בעצם החוזקה של קוד בשינג. התוכן שבה אנחנו מנהלים את הדרך שבה אנחנו מנהלים את התוכן היא שונה מאוד. התוכן הזה הוא תוכן שאנחנו עובדים עליו המון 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 זמן, ואנחנו בעצם מנגישים אותו בצורה שתהיה מאוד מאוד קלה. אני תכף אסביר למה, אבל הקונספט הוא שהיום בגלל שמפתחים כל כך צעירים, הם מכירים טוב מאוד את כל הפלטפורמות של טיק טוק, של יוטיוב, של פייסבוק, ואין להם באמת כוח לבזבז זמן על 60 דקות או שיעור של 70 דקות. הם משתעממים אחרי 20 שניות של סרטון, אז אני לא יכול לשבת ולהושיב מישהו לשעה של סרטון. אני רוצה שזה יהיה מאוד בייט סייז, מאוד 4 דקות, 5 דקות, מאוד ממוקד, והדבר הזה יגרום לזה שבעצם הם יוכלו לבוא ולהתעניין בזה ולרצות לקחת יותר קורסים. אז אם אני עובר ממש בגלימפס לפני שאני עובר לדמו, אז יש לנו בעצם קורסים שמקיפים את כל מה שאתם חושבים עליהם מבחינת הפריימוורקים,
השפות, אם יש לנו את .NET, את Java, את Android, Angular, אנחנו מכסים את כל השפות בשוק. אנחנו בעצם מתיישבים יחד עם, עם, עם גוף שנקרא OASP. זה גוף שבעצם מזהה את כל פרצות האבטחה בשוק, הוא אחד מהנחשבים בשוק, ואנחנו מתיישבים ביחד איתו, הוא פרטנר שלנו, כדי להבין את פרצות האבטחה, ואנחנו בונים את השיעורים המתאימים. אז אני עושה רגע מעבר בעצם לפלטפורמה, תגידו לי שאתם יכולים לראות רגע את הפלטפורמה של קוד בשינג, ואני אעשה דמו קצר. אז בעצם מבחינתנו המערכת מתחלקת לשני חלקים, אני אדבר על, על החלק של המפתח, יש גם חלק של אדמין, בעצם שמנהל את, ה, את כל מה שקשור לחברה, זאת אומרת, תדמיינו שאני אדמין של אפל, ואני רוצה עכשיו שהצוות של הפרונט-אנד של אפל ייקח קורס מסוים, אני יכול להנגיש אותו עבורו, בעצם לשלוח לו בקשה לעשות את זה, ואני רוצה שנייה להתחבר דווקא בתור מפתח. זה מה שיקרה בעצם כשאני נכנס לעמוד הבית. אז מה אנחנו רואים פה? אז קודם כל, לפני שאני בכלל מדבר על המערכת, אז שימו לב, המערכת היא לא מערכת למידה מאוד מאוד גנרית, היא מאוד מאוד ממוקדת במה שלמדנו על המשתמשים. שוב, 25-35 בגיל, כנראה שחקנים, גם גיימרים, משחקים הרבה במיינקראפט, משחקים הרבה בפורטנייט, ולורנט. המערכת הזו מאוד מאוד מוכרת להם. ברגע שהם מתחברים, הם מיד מרגישים בבית, הם מיד מרגישים כמו משהו שהוא לא מערכת למידה פאר אקסלנס, היא מרגישה כמו מערכת למידה, אבל היא הרבה יותר מזה. בעצם יש לנו פה כמה טאבים שמחלקים את, ה, את הנושא, ואם אנחנו מסתכלים רגע על המערכת הלמידה, אז כמו שאמרתי, אין סוף תכנים. יש פה בעצם את כל הקורסים, Java ו.NET ו-PHP ו-Node.js, אבל אני רוצה להראות לכם למה המערכת הזו היא כל כך מעניין, ולמה היא הופכת את השיעורים להיות אינטראקטיביים. אני אפתח רגע קורס אחד שנקרא Forceful Browsing, ובעצם הקורס הזה מלמד את המפתח איך להימנע מפורספול בראוזינג בפלטפורמה. שימו לב, מאוד אינטראקטיבי, אליס ובוב, יש לנו את אליס שהיא האירו, ובוב זה הבד גאי, אין פה שום אינטרס, זה שם ששגור בתעשייה בערך כבר 20 שנה, תמיד מדברים על סקיוריטי, על אליס ובוב, לא בחרנו שמות סתם, ובעצם אם אני אתחיל את הקורס, את השיעור, סליחה, השיעור הוא מאוד מאוד אינטראקטיבי, אני לא נכנס עכשיו לאיזה דף ויקיפדיה, ואני עכשיו מסתכל על כל מיני נתונים יבשים, אני ממש לוקח בצורה אינטראקטיבית, בוב מראה לי מה לעשות, אני יכול לפתוח את האפליקציה, אני יכול ממש לעשות חיבור ביוזרניים, כמו שבעצם מסבירים לי, ואני בעצם אפתח ממש עכשיו את הבקאנד של האפליקציה, ממש אני רואה בצורה אינטראקטיבית את הקוד, בתור מפתח אני יכול לעבור על הקוד, לראות איך הוא כתוב, לא משהו שהוא, שקיים היום הרבה בעולם, השיעורים הם מאוד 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 אינטראקטיביים ומעניינים. אני חוזר חזרה, כדי שלא נעבור על, ממש על שיעור שלם, אבל אני רוצה להראות לכם בעצם למה זה סופר מעניין. אז יש פה אין סוף של דברים, אני יכול להתחרות מול החברים שלי, אני יכול להתחרות מול האנשים שעובדים איתי, אני יכול להתחרות מול הקבוצות שאני נמצא בהן, אז זה מאוד אינטראקטיבי וכיף. אני יכול לקחת מה שקראתי לו career path, אני בעצם פותח איזשהו ממשק שגורם לי בתור מפתח לקחת שיעורים לפי הבחירה שלי, זאת אומרת הדבר הזה הוא סוג של מנוע שמבין מה אני צריך ללמוד, ולוקח אותי דרך איזשהו פה על מנת לקבל בסוף הדבר הזה, ואנחנו רואים פה מה שאני עובר עליו בכמה שניות, כל לבל כזה הוא בין שעתיים לארבע שעות של לימוד של שיעורים, זאת אומרת מה שאנחנו רואים פה, יש פה בין 12 ל-18 שעות של לימוד, תלוי בקצב של המפתחים, כשבסוף בעצם מה שאני מקבל זו סרטיפיקציה. למה זה חשוב? אני אראה לכם רגע את ה... אני אראה לכם בעצם את ה... My completed content, מה שהבנו בעצם, שלמפתחים כל סרטיפיקציה כזו,
שווה עבורם המון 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 דברים. למה? אחד, הם מוסיפים את הסרטיפיקציות האלה בעצם לקורות חיים שלהם. הם משתמשים בדבר הזה, הם עושים מיד דאונלוד ומיד שייר בלינקדין, יש פה חיבור ישיר ללינקדין. זה ממש כמו קורסים שהם לומדים באוניברסיטה. אנחנו רואים באמת את השימוש בשנים האחרונות. AWS הוציאו את כל הלבלים של הסרטיפיקציה, ועד שאתה מגיע ל-AWS Architect, אתה צריך לעבור דרך. אותו דבר, צ'קמרקס בעצם בנתה בעזרת קודבשינג את המערכת הזו, על מנת לתת את היכולת לתת סרטיפיקציות, ובעצם מפתח שמסיים את ה-Security Champion Program שלנו, הוא נחשב בשוק בתור מפתח שיודע לכתוב קוד בטוח, וזה יכולת מדהימה, שבעצם נותנת למפתחים את האקסטרה פוינטס האלה, על מנת לבוא ולשבת וללמוד. ואנחנו רואים שבאמת מאז שהוצאנו את הסרטיפיקציות האלה, יש עלייה מאוד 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 גדולה באדופשן. אז מבחינת תוכן, אז יש פה אינסוף תוכן, אני בעצם יכול לקבל אסיימנט למשימה מסוימת, במידה ומצאנו איזשהו vulnerability חדש בשוק, אני בתור האדמין אשח אותו לכל המפתחים של הקבוצה שלי, ואני בעצם אגיד, שימו לב, יש vulnerability, אנחנו רוצים שתקראו בקוד ממש איך להימנע ממנו. ובעצם יש פה את הקרייר ג'רני שלוקח אותי דרך אינסוף פאת'ים. אם אני רוצה להיות פרונט-אנד, אז אני יכול לשבת וללמוד רק פרונט-אנד, אם אני רוצה רק בק-אנד, רק בק-אנד וכו. יש פה תכני וידאו, ובעצם הדבר החשוב ביותר זה שבסוף הדבר הזה אני נבחן, אני ממש מקבל איזשהו ציון על כמה אני יודע לכתוב קוד שהוא סקיור. אז אני יודע שאנחנו קצת חורגים מהזמן, אז אני עוצר, אני פותח שנייה לשאלות, ובעצם... אני רוצה להעיר הערה ככה בהקשר הזה, הסוג הזה של הפתרונות שאנחנו מביאים במיטל, זה הסוג שעוזר לשני הכיוונים, אחד זה יצירת תוכן, יש פה תוכן שעוזר, כרגע הגדרנו את סייבר, אבל זה בעצם עוזר לכל הקורסים שבמדעים מדויקים, שאפשר איכשהו לשלב את התכנים האלה בצורה זו או אחרת בתהליך הלמידה, אז זה תוכן שיכול על הפלטפורמה, בשילוב הפלטפורמה וכו'. אפשר לשלב את זה בקורסים רלוונטיים באקדמיה. והדבר השני, אני חושב שהפלטפורמה עצמה היא מעניינת והתהליכים, שגם זה מעניין בפני עצמו, שגם זה יכול להיות חלק מהחשיבה המשותפת הזאת של קודבשינג ושל מיטל והמוסדות בהתאם. תודה אלי, זה באמת חשוב להבין שהתכנים פה הם אינסופיים, וגם היצור של התכנים הוא אינסופי, אנחנו בעצם כל יום משקיעים בלייצר תוכן חדש, על מנת להדביק ולסגור פערים שקיימים בשוק בין vulnerabilities, שהם באמת אינסופיים, זאת אומרת, ה-vulnerabilities בשוק הפרצות אבטחה הן אינסופיות, ואנחנו בעצם כל הזמן סוגרים את הפערים. אז תודה. אם אין שאלות, יש שאלות מוזמנים? שאלה שתיים. אז תודה יוסי, תודה פבלו, אני רוצה בדקה שתיים, אנחנו לא ניכנס לטכנולוגיות האחרות. תודה רבה. תודה. אני רק רוצה בדקה שתיים לספר על דבר אחד או שניים שאנחנו כן עושים, אנחנו נציג את זה בהזדמנות אחרת, אבל אנחנו כן רוצים שככה זה יישב לכם ותדעו שזה קיים. כחלק מהפעילות והשילוב תוכן, אנחנו הכנסנו עוד שתי פלטפורמות במיטל. אחת זה WebWork, היא כבר קיימת שנה, שנתיים, מי שמתחזק אותה או מתפעל אותה זה דוקטור נתן וולך מהטכניון, ויש פה מאמר גדול של תרגול של שאלות מתמטיות לתרגול מתמטי עבור סטודנטים. אז אתם מוזמנים להשתמש בזה, כרגע שניים, שלושה מוסדות, בעצם ארבעה מוסדות משתמשים בזה, אבל אני חושב שאפשר להרחיב את זה, יש פה איזה מודל כלכלי שאפשר בעזרת מיטל לקדם, אבל הפלטפורמה יושבת אצלנו, ונתן תומך בכל מוסד שמבקש להיכנס לזה, לתהליך הזה, זה מאוד מאוד מסייע לכל הנושא של תרגול מתמטי, יש פה מאמר מאוד גדול של תכנים, ואפשר לשלב את זה בלמידה ובפעילות שלכם. תשתית נוספת שהכנסנו לאחרונה, תשתית טכנולוגית, את מערכת רודס, וזה
לתרגול לאנגלית. Help you learn English words that are used most often in the academic text. בעצם לוקחים טקסט אקדמי, מכניסים אותו למערכת, יודעת להוציא בחוכמה את המילים, את הקיוורדס, ולסייע לסטודנטים לתרגל, לתרגל את המילים העיקריות באנגלית. ועוד כמה דברים, אנחנו לא נציג את זה כרגע, אני רק רוצה שתזכרו, שיעדד לכם בראש שיש גם את שני פתרונות האלו, ואתם מוזמנים להשתמש בהם. גם ברוז וגם בוובוורק, ואנחנו נשמח להרחיב, אנחנו גם נציג את זה בהזדמנות אחרת, סביב פתרונות לאנגלית וסביב פתרונות למדעים מדויקים. אז זה שני דברים שרציתי להזכיר. עוד דבר אחד שחשוב להזכיר, אנחנו מתחילים סדרה של סדנאות, אני אראה לכם רק את הכותרת, ואנחנו נשלח פרסום על זה. סדרה של סדנאות, קוראים לזה EduSpark, כל שבוע ביום שני, בשעה קבועה, אנחנו נציג כלי טכנולוגי, במקרים מסוימים גם יהיה איזה case study מוצלח של מרצים, ונעמיק איתו באזור ה-45 דקות עם איזשהו מרכיב סדנתי. עדי שנמצאת איתנו גם מצוות מיטל מגבשת את זה ומקדמת את זה. אז כל שבוע לאורך החודשים הקרובים יהיה לנו פעם בשבוע תרגול של איזשהו כלי והיכרות איתו ובעצם אפשרות להשתמש בו. כנס מיטל יוצא לדרך, רק שתזכרו את התאריך. אנחנו כבר מתחילים לעבוד עליו ב-24/7/24, נתקיים פנים ופנים, אנחנו מקווים שהמצב יאפשר לנו את זה בצורה לחזור לשגרה. וזהו, אני חושב שאלה הדברים המרכזיים שרצינו להתקן. אני רוצה להודות לכל מי שהשתתף, לענת שארגנה את היום עיון הזה ואת המפגש וככה ריכזה את כל הנושאים, ונשמח לראות אתכם במפגשים הבאים שלנו. אז תודה רבה. תודה, אני רק אציין בסדר. נקודה, יש כמה כלים שיש להם במתנסות בחינם, אז אני אכתוב לכם במייל במרוכז את הכל, ואפשרויות לגישה וכל הפרטים. תודה. ויש לנו איזה שאלון שרצינו לשלב, או שאלה? כן, אני גם אשלח אותו כבר, כן. כן, בדיוק. תודה רבה. תודה ענת, תודה לכולם, וניפגש במפגשים הבאים. תודה רבה. תודה רבה. זהו, זה מאחוריי.